ערב טוב לכם, שידור מיוחד של ערוץ 20, כאן בלב ירושלים, שלהי י"ז בתמוז, הצום עוד מעט נגמר, נמצאת איתי פה רעות אודם, ערב טוב לך. ערב טוב, שמעון. איפה אנחנו נמצאים בעצם? ירדנו מלב הרובע היהודי, מהרחוב הראשי, למטה בכמעט 30 מדרגות, ועכשיו אנחנו ברומא. רומא, למה את קורא לזה רומא? אנחנו בלב ירושלים. בוא נראה. למה רומא? נכנסנו כאן כרגע לרחוב הראשי של איליה קפיטולינה, אותה עיר רומית שנבנתה על חורבות ירושלים. כשהרומאים מגיעים לכאן הם הורסים את בית המקדש ואז שואלים את עצמם מה בעצם אנחנו צריכים לעשות עם העיר הזאת? ומה מחליטים לעשות? דברי אותה בגבוה. להחרוש אותה. להחרוש אותה במחרשות ברזל. במחרשות ברזל, ומה לפזר? במקום זרעים הם מפזרים מלח. כדי להגיד העיר הזאת לא תינשב לעולם. אמת. כן, אבל תראי, אני גם ארכיאולוג, את יודעת, את עבדת פה בירושלים, את מכירה אותה. אני רוצה להגיד לך איך אני מסתכל על הדברים. איליה קפיטולינה, יש ויכוח מאוד גדול במחקר, מה קדם למה, מרד בר כוכבא, או איליה קפיטולינה, ההכרזה שלה. יש לכאן ולכאן, לא נכניס את הצופים העיקריים שלנו לשאלות המחקריות, אבל זה נכון שהיה פה, בנו את העיר גם לפני הכיבוש הרומי המוחלט של מרד בר כוכבא, בנו אותה בסגנון רומי, למשל העמודים האלה, שאני לא יודע, אני מתלבט, מה את אומרת? זה כותרות יוניות או כותרות קורינטיות? קורינטי לגמרי. קורינטי? יש לנו שלוש כותרות שאנחנו מכירים, אוקיי. כותרות יוניות, דוריות וקורינטיות. כאן, לאורך כל הרחוב, אנחנו יכולים לראות כותרות קורינטיות שמזכירות את צמח הקורינטוס, עם עלים מאוד מיוחדים, ובעצם כל מה שאנחנו רואים פה זה רק חצי רחוב, נכון שימון? נכון, אנחנו רואים רק את הרחוב, צריך להגיד, צריך שתבינו, צופים יקרים של ערוץ 20, אנחנו נמצאים בעצם בקרדו, שיטת העיר הרומית, שעליה נשמחה אחרי זה שיטת הגריד, שראינו, רואים באסיה הקטנה, היא טורקיה, ואחרי זה רואים בהרבה ערים בארצות הברית, זה שיש קרדו, שזה רחוב מצפון לדרום, שם זה דרום, שם זה צפון, ויש את הדוקומנוס, שזה בעצם הרחוב הראשי שחוצה את הקרדו, ממזרח למערב. ואחרי זה, על סמך הצלב הזה, יש רשת לאורך כל העיר, פה, בגלל הבנייה החדשה, השתמר בעצם קטע מסוים של הרחוב. ראו ציפה לפני זה, אני לא ידעתי מזה שום דבר, שבעצם רואים את הרחוב, ואנחנו רואים פה את החנויות, אולי אפילו מהתקופה הביזנטית, היותר מאוחרת. ואם תראו את השקעים הקטנים, אתם תראו אולי את סוג של קירוי שהיה של חלק מהחנויות. בעצם אבל הכניסו פה קורות עץ לתוך החורים האלה. לא יודע, את רואה שהקורות מעבר לגודל של חנות אחת? לא יודע, נראה לי. אבל פה, דווקא אם הצלם יכול להעלות את המצלמה למעלה, אני רוצה לספר פה סיפור אישי על המשפחה שלי. פה אנחנו רואים בית כנסת ובית מדרש צמח צדק חב"ד. סבא שלי, זיכרונו לברכה, ישם פה על החלון, לא החלון הזה, החלון הבא, זו הייתה המיטה שלו כשהוא למד במקום הזה. באיזה שנה זה היה? בשנת תרפפו. תרפפו לפני הקמת המדינה או אחרי הקמת המדינה? לדעתי זה היה לפני הקמת המדינה. אנחנו מבקשים מההורים של שמעון ריקלין לשלוח לנו מהר את התשובה. החצר הזאת, חצר חב"ד, היא החצר היחידה שנשארה כמעט בשלמותה אחרי החורבן. הירדנים בעצם הורסים כאן הכל, מפוצצים כמעט את כל הרובע היהודי. נכון. חצר חב"ד, החצר של הצמח צדק, נשארת שלמה כמו שהייתה. נס. כשסבא שלך ישן פה. כשסבא שלי זיכרונו לברכה ישן שם. עכשיו צריך שוב להדגיש, האורח אומר לי בצדק, אנחנו נמצאים עכשיו בתחילת קופת שלושת השבועות, י"ז בתמוז, זה התאריך שבו נפרצת החומה של ירושלים, ובאוחת תשעה באב, אנחנו יודעים שבעשירי בטבת, עשרה בטבת התחיל המצור. יש חילוק, שאני לא יודע אם תדעי לענות עליו, האם צמו בתשעה באב, כי שני בתי המקדש נחרבו בתשעה באב, האם צמו גם על בית ראשון? זאת שאלת השאלות שבאים לשאול את הנביא זכריה. חונכים פה את בית המקדש השני, כשבונים אותו. מי זה הנביא זכריה? בשביל מה הבאנו אותך לפה? לא הבנתי. יש לנו שלושה נביאים בראשית ימי הבית השני, חגי, זכריה ומלאכי. שלושתם אחר כך נקברים פה במערת קבורה בהר הזיתים. אבל לפני שנקברו, מגיעים אנשי בית שלי לנביא זכריה ואומרו לו, תגיד, כבוד הנביא, אנחנו צריכים לצום עכשיו כשבית המקדש השני כבר נבנה? והנביא גוער בהם, אומר להם, מה זאת אומרת, מה עלה לכם, מה עלה על דעתכם שלא לצום? בוודאי שאתם צריכים לצום. למה, שמעון? אני אגיד לך למה, כי בתקופה יותר מאוחרת, בתקופת הגמרא, אנחנו יודעים שיש מחלוקת מאוד גדולה. האם צריכים לצום את הצומות האלה, אם נראה את שיבת ציון? ומה התשובה? או, יש תשובות. התשובה של זכריה עונה. יש תשובות, זה יותר מורכב. אמת, אבל וזכריה עונה שלא נשאיר אותם במתח בכל זאת. זכריה מסביר לשווי ציון, בעצם אותם אלה שחזרו לכאן והתחילו לבנות את בית המקדש השני, שאנחנו צמים על החטא. לא על החורבן ולא על המקדש שהיה ואיננו. החטאים שגרמו, בדיוק. אלא אותם חטאים, ומה הם החטאים האלה?
אז לפי המדרש זה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אבל בסופו של דבר אם נפתח את ירמיהו ואת ישעיהו, ותכף נפתח אותם כי חייבים בי"ז בתמוז, נראה שכולם מדברים על שנאת חינם. כן, היא עושה פה השלכה לבית שני, שזה הסיבה על בית שני. ירמיהו זה בית ראשון. לקחת את זה פשוט מבית ראשון לבית שני. מה ירמיהו אומר? שימעו קציני סדום, האזינו עם המורה. אני יכול להראות לך עוד הרבה דברים שירמיהו אומר, והם לא הסיבה לחורבן, כי נהוג להגיד שלום בבית הצופים שלנו, ששלושת הדברים שאת אמרת זה בית ראשון, ושנאת חינם זה בית שני, אולי גם היה בית ראשון. צריך להגיד, יורם מדגיש לנו בצדק, אנחנו דורכים ממש, לא על האבנים האלה. על אבני הקרדו, בוא נדרוך על האבנים של הקרדו. זה אבנים ממש עתיקות כנראה, האבנים המקוריות שהיהודים שחיו בירושלים לפני כ-2,000 שנה לא זכו לדרוך עליהן, כיוון שלא הייתה כניסה ליהודים לאיליה קפיטולינה. כן, אבל אני מדבר על לפני, אני מדבר על 2,000. מרד בר כוכבא זה 133, אני מדבר על לפני התקופה הזאת. שוב, החפירה שנערכת באזור חוות הכותל מצביעה שאדריאנוס הוא השם, הוא זה שהתגרה ביהודים, הוא זה שהתחיל בפעולות שרמזת עליהם לפני זה, עוד לפני המרד של בר כוכבא, להתחיל לעשות את ירושלים יותר רומית, יותר פגנית, יותר... איליה קפיטולינה, איליוס אדריאנוס קיסר. נכון. אדריאנוס הוא... לכבודם של אלילי רומא. נכון, היה קיסר מאוד בעייתי. אגב, מצאו פסל שלו נדמה לי באזור בית שאן, פסל מאוד מרשים. שנמצא היום במוזיאון ישראל. נכון. ופרופסור ישראל אלדד היה נוהג ללכת למוזיאון ישראל בכל תשעה באב, ומה להגיד? אדריאנוס, אדריאנוס. נכון. איפה אתה? ואיפה אנחנו? נכון מאוד. טוב, מה יש לנו בתוכנית? אנחנו ניפגש פה עם אנשי ירושלים, עם אנשים שידברו על עברה של ירושלים. שיספרו לנו מה קורה פה בי"ז בתמוז, על מה אנחנו צמים בעצם היום, מה קרה, ואיך מפרקים את זה. רק התחלנו, שמעון, יש לנו עוד שעתיים פה. פרנסה, אנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב הרובע היהודי, כאשר אפרת בזק מרצה ומדיחת ציורים מתקשה לעלות על הכיסא, גם מחברת הספר מעיין של זהב. ערב טוב לך. ערב טוב. את רוצה להציג אותה? את מכירה אותה? אפרת היא חברה והיא שכנה, היא עלתה עד לכאן מעיר דוד, ומה שאפרת עושה, אני חושבת, זה מסתובבת כאן בירושלים ומספרת אותה לכולם, לאנשים, לכל מי שמגיע לשמוע. אפרת, מה מביא אותך אלינו היום? אז באמת י"ז בתמוז, יום מאוד עוצמתי, יום מיוחד, יום של פריצת החומות, אולי לא רק בעיר, אולי גם נותן לנו הזדמנות להתבונן על החומות שבתוכנו, ירושלים שבתוכנו. אולי לשם התחלה, הרגשת אותי שהבאת לפה את השטר, תסתכלו חברים, את השטר של 50 שקלים שעליו מופיע דמותו של עגנון. לעגנון היה נאום בלתי נשכח כאשר הוא קיבל את פרס נובל, ואולי תקריא קטע ממנו. בשמחה. אז כששואלים את עגנון מי הוא, איך הוא בעצם מציג את עצמו, זאת התעודת זהות שהוא בעצם מציג בה את עצמו. מתוך קטסטרופה היסטורית, שהחריב טיטוס מלך רומי את ירושלים, מגלה ישראל מארצו, נולדתי אני באחת מערי הגולה. אבל בכל עת, תמיד דומע הייתי עליי כמי שנולד בירושלים. בחלום, כחזון לילה, ראיתי את עצמי עומד עם אחי הלוויים בבית המקדש, כשאני שר עמהם שירי דוד מלך ישראל. נעימות שכאלה לא שמע כל אוזן מיום שחרבה עמנו, והלך עמה בגולה. תמשיכי, תמשיכי. תמשיכי, בהמשך, זה פשוט נאום נפלא, בהמשך הוא אומר, על שהם פחות או יותר שנטלו ממני את השירה את השירה, אז הם נטלו לי את תקריא את זה, זה מאוד יפה. לשיר שירים שבלב. נכון. חושד אני את המלאכים הממונים על היכל השירה, שמהירתם שהשיר בהקיץ, מה ששרתי בחלום, ישכחוני ביום מה ששרתי בלילה. שאם היו בני עמי שומעים, לא היו יכולים לעמוד בצערם מחמת אותה הטובה שעבדה להם. כדי לפייס אותי על שנטלו ממני לשיר בפה, נתנו לי לעשות שירים בכתב. זה פשוט נפלא, איזה טקסט, פשוט טקסט נפלא. אנחנו אמרנו שנעשה מספר תחנות, מספר אירועים שקרו בי"ז בתמוז. האירוע הראשון זה הפקעת החומה. כן, הוא לא הראשון, הוא השלישי, כי לפי הסדר... כן, לפי, אבל הראשון שאנחנו נדבר עליו. נו, בסדר, אין מה לעשות, יש ליינאפ, חייבים לעמוד מאחוריו. אז אפרת, פריצת החומה, כמה חומות יש לנו כאן בירושלים שאפשר כבר לפרוץ? כן, אז באמת יש לנו ירושלים מעיר שהולכת ונבנית ונחרבת, איזשהו אפר ופאר שמשמשים בערבוביה,
כן, קצת, אמרנו שקצת מוזר לעשות ציור חורבן בירושלים, כי היא לא ממש חריבה. נכון, והרחוב שבו אנחנו נמצאים הוא בדיוק משמש את הדוגמה המובהקת לרעיון הזה של פאר ואפר ופאר מחודש, כי מצד אחד בתקופה הרומית והמשכה הביזנטית בונים כאן רחובות מפוארים, בונים כאן בעצם עיר רומית טיפוסית עם העמודים היפים שהסברת עליהם ראות ועם ככה כל היופי הזה של הרחוב והמדרכות והחנויות. זה נראה לנו אולי סוג של פאר, אבל במבט פנימי לנו בעיניים של לב יהודי פועם זה בעצם מבטא את החורבן. כמו שינומי שמר כתבה כל כך יפה, כיכר השוק של הקרדו הייתה מלאה אבל ריקה. רגשתי אותך, לא, זה היא גם כתבה את זה אחרת, אבל לא משנה. תכף נתייחס לזה אם את רוצה. תשמעי, אנחנו מדברים על ההפקעת החומה, ואנחנו מדברים על החורבן, ובאמת ציוו אותנו ואנחנו עושים, אבל האם אין סוג של קצת כפיות טובה כלפי שמיה, כשאנחנו רואים את ירושלים, העיר הגדולה בישראל, עומדת על מכונה, עומדת על בנייניה, עומדת על טילה, ואפילו מותר להגיד בפערה. אז אתה שואל בעצם איך אנחנו מרגישים עם החיבור הזה בין בניין וחורבן, בין אפר ופער שעסקנו בו. ובאמת סיפור חסידי קצר שמספר מרטין בובר כחלק מסיפורי החסידים שלו, מספר שבחלום הוליכו אותו בתוך החורבות של ירושלים של מעלה. הוא הולך בין חומות נופלות, חומות קורסות, כן, פריצת חומות, אנחנו ככה ביום של חומות, והוא שואל, איפה אני נמצא? וכשאומרים לו, אתה נמצא בין החומות החרבות של ירושלים של מעלה, בין גלי המפולת שמסתרעים פה סביב סביב, בין חומה לחומה, את מי אתה רואה? אתה רואה את רבי ישראל בעל שם טוב. הוא נשבע שהוא לא ילך מכאן עד שלא ייבנה שוב המקדש. יש לנו כאן איזשהו חיבור בין ירושלים של מעלה וירושלים של מטה. יש לנו כאן את החומות שבעצם משדרות לנו שגם אם אנחנו רואים מציאות מסוימת, היא לא בהכרח כל הסיפור. יש לנו איזשהו סיפור פנימי שמתרקם לפעמים מבעד תראי, אנחנו נמצאים ליד בית של חב"ד, שזה חסידות, והבעל שם טוב זה חסידות. את חסידה? אני כל מה שטוב משתדלת לקחת איתי בתרמיל. אני אגיד לך למה אני אומר את זה, כי איך אנחנו נגיד את זה? החסידות צמחה הרבה מתורת הארי הקדוש של צפת, מתוך תורת ארץ ישראל. צמחו עוד דברים מזה, אבל גם החסידות. והחסידות עברה מבחינה מסוימת לצד היותר אמוני, לצד שנמסה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, וכמו שאת אומרת, פחות עניין אותה הקטע הפיזי, ויותר החומות שבלב, כמו שאת מדברת עליהם. והשאלה, האם אנחנו נמצאים היום בתפיסה אמונית אחרת? מקווה שזה לא כבד לך מדי. אז קודם כל, שאלה מצוינת. אני לא התכוונתי לבטל את החומות הפיזיות והגיאוגרפיות. מה שניסיתי לומר זה שלפעמים אנחנו רואים מציאות, אבל מסתתרת בתוכה מציאות נוספת, עמוקה יותר, מבט פנימי עמוק יותר. והקרדו הוא מקום בשבילי להרגיש את זה, כי הקרדו מוביל אותי לתקופה של אדריאנוס קיסר, של מרד בר כוכבא, התקופה שאחרי חורבן בית המקדש השני. עם י' ז' בתמוז נפרצו החומות והביאו את ירושלים בעצם לשיא של המלחמה, אז בתשעה באב חרב הבית, אבל אחר כך בעצם ירושלים נותרת ומנסה לראות איך היא נבנית. אין ירושלים אחרי החורבן. בדיוק, זאת אומרת, אין, רבי יוחנן בן זכאי לוקח אותה איתו ליבנה. בדיוק. אבל בעצם זיכרון ירושלים נעצר. צריך להגיד שביום הזה גם בטל קורבן התמיד, י"ז תמוז, כי הכהנים רצים בעצם לעזור במלחמה. נכון, ובעצם הדמות שמתחברת לי בתקופה הזאת היא דמותו המופלאה של רבי עקיבא. אני נמצאת בקרדו ואני חושבת על זוג צעיר, מלא אהבה, עקיבא ורחל. הם רואים את ירושלים חרבה, הם רואים את עם ישראל באיזשהו מצב מאוד מאוד מורכב ועדין, והם עצמם גם במורכבות כן, אישית. כן, ביחד זה לא ממש עבד. והתחושה הזאת היא שגם כשלהם אין כלום,
והם נמצאים שם במתבן בתור זוג צעיר ש קל בסבוע עשירי ירושלים הדיר את ביתו רחל הנאה מנכסיו, הם נמצאים שם במתבן והוא מבטיח לה ירושלים של זה. חשבתי שתזכיר את זה, את התכשיט שהוא עושה לה, שזה בעצם המקור לשירה הנפלא של נועמי שמר. את רוצה להרחיב טיפה על התכשיט הזה? מצוין. אז הוא בעצם אומר פה לרחל, עקיבא הרואה שמביט על אהובתו ואומר לה, תראי, גם את תהי מלכה, כי מה זה ירושלים של זהב? היה נהוג באותה תקופה לעשות לכל מלכה כתר מזהב עם תבליט של עיר הבירה עליה. אז הוא בעצם אומר, אני אעשה לך ירושלים של זהב, את תהי מלכה. אבל לא רק את, רחל, תהי מלכה. אלא גם ירושלים, שאנחנו רואים אותה עכשיו, נחרבת מול עינינו, נבנית כעיר רומי טיפוסית ונשכחת, כמעט נשכחת מלב, יש לה אפילו שם אחר, איליה קפיטולינה, יש לה מראה אחר, יש לה... גם העיר הזאת עוד תשוב ותהיה מקדש מלך עיר מלוכה. צריך להגיד שאנחנו ציינו לפני כשבועיים את הפטירה של נעמי שמר, שכתבה על ירושלים של זהב, היא גילתה בקיאות רבה מאוד בכתובים. כתבת את הספר מעיין של זהב, מה זה? הספר מעיין של זהב הוא בעצם סיפור לבת שלי, שנקראת מעיין. שיצא ממנו ספר. יאללה, תראי לנו אותו. תראי למצלמה. הילדה מעיין, ילדה צעירה, מטיילת בסמטאות שליד ביתה, והיא מזמינה את הילדים לטיול בעצם בתוך העיר הזאת. היא מספרת להם על העבר, על דוד המלך, על השירים, על המזמורים, ובעצם היא מגיעה בסופו של דבר איתם, כשהיא רואה את כל הארכיאולוגיה וההיסטוריה, היא מגיעה אל המעיין. שם במעיין היא מבינה שהיא עצמה חלק מהסיפור. ביחד עם אמא היא מבינה שהסיפור של ירושלים לא נגמר שם, שהיא חוליה הבאה בשרשרת. ובא. ובעצם זה מה שהמסר שאני מרגישה שרבי עקיבא מספר לנו, כי הפרק הבא בסיפור זה שהוא קודם כל מצליח לתת לרחל את אותו ירושלים של זהב, הוא באמת זוכה לחזור לא רק עם כתר תורה, אלא גם עם כתר ירושלים. אבל אז, כשהחברים שלו בוכים על החורבן, הוא מסוגל לצחוק. את אותו כוח פנימי שרחל מגלה, כשהיא רואה בו את הצנוע ומעולה, עוד כשהוא רואה צון, ואומרת לו, אתה תהיה גדול בתורה, אתה תוביל את העם, הוא מגלה אחר כך בכוחות מול חבריו שבוכים על החורבן. והוא עוד אומר להם, ירושלים תיבנה מחדש. אבל רגע, לפני שהוא אומר להם שהיא תיבנה, הוא אומר להם עוד משהו. הוא בעצם מצטט איזושהי נבואת חורבן מאוד מאוד חזקה. הוא רואה שואל שיוצא מבית קודשי הקודשים, ומה הוא מצטט? הוא לא מצטט את ירמיהו, שואלים ילכו בו, אלא ציון שדה תחרש וירושלים נעים תהיה. ונדמה לי שגם המדרש מספר שהוא צוחק, ושואלים אותו מה אתה צוחק. הוא צוחק, וזה מה שאפרת אמרה, אבל למה הוא מצטט דווקא את זה? כי הוא מדבר על אותו חריש עמוק שנעשה כאן על ידי, כנראה הרומאים, עם המלח. ומהצד השני, מה קורה מתוך החריש? בניין מחודש. ואני תמיד אומרת שרבי עקיבא, ככה אני מדמיינת אותו, רואה את הילדים שלי כשהוא מבטיח לחברים שלו ואומר להם, תראו, ירושלים תיבנה מחדש, ועוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, וילדים וילדות משחקים ברחובותיה. כשהילדים שלי משחקים ברחובותיה כאן עם מעיין של זהב ושאר הילדים החמודים, אני מרגישה שאותם רבי עקיבא רואה באיזשהו מבט פנימי עמוק. ואם דיברנו על הקרדו שלפעמים אפר ופאר משמשים בערבוביה, אנחנו רואים מציאות אחת, אבל יכולים ונדרשים ונטבעים להביט פנימה לעומק יותר, כך בעצם רבי עקיבא רואה את הילדים וילדות משחקים ברחובותיה, את ירושלים שלנו. ומה זה הספר הזה? ובעצם מביא את האור מירושלים. תראה, זה מה שהיא עושה, היא כותבת ספרים לילדים שלה אלה, בסוף. אלה, בעצם... אלא האמונה שלנו, מלמד אותנו, נותן לנו את המתנה הזאת. ואם תרצה, הספר הזה, שברוך השם היום, אני פותחת את השנה החמישית של הכתיבה שלי על ירושלים באיזושהי... חמש שנים את כותבת את זה? לא. כמה ספרים כתבת? לא, חמש שנים אני כותבת כל שבוע אור מירושלים, איזושהי נקודה על ירושלים. ובעצם אני חושבת שזו המתנה שנעמי שמר נותנת לנו כשהיא קוראת לשיר של הירושלים של זהב. אז אם הזכרנו את נעמי שמר בפרסומות, אני רוצה לתת שיעורי בית לצופים שלנו. תוך כדי נזכרתי, כי ראיתי אור, ואני זוכר את השיר הנפלא, ראיתי עוטפת אור של יוסף שריג. סליחה. יוסף שריג, הכל בסדר. הכל בסדר. של יוסף שריג, הוא מספר איך הוא עלה מקיבוצו, נדמה לי, בית השיטה לירושלים, וכל הדרך ירד גשם,
ופתאום לפני ירושלים נפקע חור בעננים, וירושלים פתאום נשטפה באור. והוא כתב את השיר הנפלא הזה, שהוא מתכתב עם הנבואה, לצערנו הרב מלחמת יום כיפור, אחרי זה נהרג במהלך המלחמה. אל תעשו, סתם תשבו בפרסומות, נסו להקשיב לשיר הזה, הוא נפלא. אנחנו נתפרנס, ואנחנו מיד חוזרים. פרד בזק, תודה רבה לך. תודה רבה, ושנזכה באמת להביט במבט המחודש הזה, הפנימי העמוק, ומתוך י' זין מתמוז, מתוך החורבות של החומות, למצוא את האור החדש שעולה מירושלים, ושנזכה לבניין מחדש. תודה אמן. רבה. פרסומות. ערב טוב, אתם חוזרים אלינו להמשך השידור המיוחד של ערוץ 20, שלה י' זין בתמוז, הצום לאט לאט עומד לצאת, יום חדש על ירושלים. נמצא איתנו הרב ישראל אריאל, ממשחרר ירושלים וראש מכון המקדש, ערב טוב לך. כבוד הרב, אנחנו מציינים היום את הפסקת קורבן התמיד, אבל אנחנו כבר לא זוכרים מה זה. כן, לצערנו אנחנו לא זוכרים שהיום היינו צריכים להקריב קורבנות בבית המקדש. כולם מצטערים על שבטל קורבן התמיד בזמן חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, ועל זה כאילו אנחנו צמים ומתאבלים. קורבן התמיד זה קורבן שמקריבים סליחה, אותו תמיד. סליחה, אני חייב להמשיך. סליחה. להסביר. אנחנו לא מתאבלים על מה שהיה, אנחנו מתאבלים על זה שהיום אנחנו לא מקריבים את קורבן התמיד. כך אומר הרמב״ם, שהצומות האלה נקבעו לפתוח את דרכי התשובה, להבין מה שקרה אז כדי לתקן את זה היום, כדי שהיום נקריב את קורבן התמיד. הקדוש ברוך הוא החריב את המקדש משום שלא היינו בסדר, וכדי לחזור ולהקריב את קורבן התמיד צריך לעשות תשובה, כשהתשובה אגב זה לבנות את בית המקדש, לבנות את המזבח ולהתחיל להקריב קורבן התמיד. מה זה קורבן התמיד? בכל יום, כך נאמר, היו ישראל צריכים להקריב בבוקר קורבן, כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין הארבעים, היו מקריבים את זה יחד עם עוד כמה דברים, הדלקת הנרות במקדש, הכתרת הכתורת, זה היה קורבן תמיד שמשולב גם על המזבח וגם בהיכל, וזה היה גם בבוקר וגם בין הארבעים, וזה בטל. אבל בטלו עוד קורבנות, למה אנחנו מתאבלים דווקא על קורבן התמיד? מה מיוחד בו שהוא מהווה את הסמן שבגללו עכשיו אנחנו עצובים? זאת אומרת, ביום הזה פשוט ירושלים הייתה במצור, היה רעב, אז אנשים שם מתו ברעב, אבל את קורבן התמיד השאירו, זאת אומרת, עם ישראל למרות הרעב השאיר כמה כבשים כדי להתמיד להקריב את הקורבן, אבל הרעב היה כל כך גדול שנגמרו הכבשים. אז מתואר בירושלמי, כתוב בירושלמי שהיו מורידים לאויב, היו מורידים שתי קופות של זהב, של דינרי זהב, ובכל קופה שמו כבש והעלו את הכבשים והקריבו אותם כקורבן תמיד. זאת אומרת, גם האויב הבין שהיהודים בלי קורבן תמיד לא יכולים. ב-17 בתמוז זה נפסק. למה? כיוון שגם הרומאים הבינו שזה מחיה את היהודים, מחזיק אותם בזמן המצור. שהרוח הפנימית היא בסוף כן. המנוע להכל. אז צריך להגיד שהמסורת המקובלת אומרת שפשוט אזלו הקורבנות ולא נשארו מספיק לוחמים סביב העיר שנפרצה, ולכן הכהנים גם באו לעזור במלחמה. לא רק זה, אלא שבאמת, לא, מסופר בירושלמי ששמו להם בסוף שני חזירים, ולכן נזדעזע ארץ ישראל, וזה היה למעשה הקש ששבר את גב הגמל, שהבינו שפה אנחנו הולכים לקראת חורבן. מה אתה אומר לאלה שאומרים לך, שנגיד שאנחנו לא מתגשם ויבנה הבית, ונחזור לעבודת המקדש ועבודת הקורבנות, יבואו לך כל אלה מצער בעלי חיים, ויגידו לך, אדוני, מה אתה עושה? הרי נדמה לי שגם הרב קוק אמר שבאחרית הימים לא נצטרך את זה. הרב קוק, אני מבקש לא לצטט את הרב קוק, הוא היה כהן, והרב קוק היה בוכה בכל לילה בתיקון חצות, למה אני לא יכול להקריב קורבנות מחר בבוקר? אז אל תספרו בשם הרב קוק. אבל יש את חזון הצמחונות. יש חזון הצמחונות מהשלום. אז תסדר לנו את זה, שנדע, שיהיה למה לחכות. אבל הרב קוק היה מהלוחמים הגדולים למען בניין המקדש,
כשחנכו את בית הכנסת הגדול בתל אביב, הוא אמר, מכאן, מהמקום הזה, אנחנו נעלה בעזרת השם לבית המקדש. הוא האמין שהוא יזכה לעשות את זה. ובפרקטיקה? בפרקטיקה. לכן אנחנו הקמנו את מכון המקדש. קודם כל, אני צריך לדעת להוסיף את החוויה האישית שלי. נהרגו 180 צנחנים על המקום הזה. הם נהרגו מתוך אמונה שאנחנו נמשיך את המהלך שאחרי 2000 שנה חזרנו לבית המקדש בשביל להחזיר את הבית השלישי. הם רצו לכותל. הם היו על ההר ורצו לכותל. הם רצו לכותל. הם רצו למקום החורבן. הם רצו לכותל כבר שאנחנו, ואני כילד, בכיתי ליד הכותל בתור אחד שבגלות, תחת השלטון הבריטי. אז הלכנו כולנו להיזכר בבחייה שבכינו בתור ילדים. אבל למען האמת, אנחנו כשהיינו בהר הבית, שם תקע הרב גורן בשופר, לא רק בכותל, שם הוא תקע בשופר, ושם ראינו את דגל ישראל מתנופף על כיפת הסלע. אנשי מאה שערים עלו על הגגות ומחאו כפיים לכבוד המאורע שדגל ישראל מתנופף סוף סוף על הר בית השם. כך שזה לא חלום, זה מצווה וזה יעד. לא רק חלמנו על זה, לחמנו על זה, ואנחנו בעזרת השם נגיע לשם. איזה יום בשנה הכי קשה לך מבחינת זה שאין לנו בית? עשירי בטבת, י"ז בתמוז, תשעה באב, או יום כיפור או תאריך אחר? היום בבוקר קשה לי לא פחות מיום כיפור ותשעה באב. כל הימים אותו דבר. זה מצווה שצריך לקיים אותה. אם אתה לא מקיים, אתה צריך לבכות. זה לא משנה אם זה יום כיפור או שזה יום רגיל בשנה. אתה יודע שאולי מרבית היהודים האורתודוקסים, למרות שהם מסיים את התפילה בעיר הצון לפניך השם ולמבטנו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, לא מרגישים שהם לא מקיימים איזה מצווה או עוברים עבירה חלילה כשהבית לא נמצא. אז יש להם בעיה. יש להם בעיה. אדם שלא מרגיש, קודם כל רוצה להקדים, אצלנו, יש לנו פה את מכון המקדש, יש שם מנורה ושולחן וכו', ויש גם ישיבת המקדש. אצלנו לא אומרים יהי רצון שיבנה בית המקדש, אלא יהי רצון שנבנה את בית המקדש. אין, ייבנה זה אמרנו כשהיינו... כמו ברכת המזון, קוממיות בארצנו, לא לארצנו, שנבנה. נכון, אנחנו לא, אנחנו לא בתימן עכשיו, ולא במרוקו, ולא בסיביר. אנחנו פה 100 מטר מבית המקדש, יהי רצון שנבנה את בית המקדש. יישר כוח גדול, יישר כוח גדול. כל טוב. אל תגיד לי יישר כוח, בוא לבנות. אז איך במכון בונים את בית המקדש? אני מוכן להיות הסבל, תקרא לי. קדימה, בוא ניקח את זה ונתקדם. רגע, עוד לא סיום. איך אנחנו בונים במכון את בית המקדש? איך? איך בונים במכון את בית המקדש? איך בונים במכון? קודם כל יש באמת את כל הכלים. מי שיבוא היום למכון המקדש, יראה את כל הכלים. פה אנחנו רואים כאן מנורת זהב, עומדת במרכז הרובע. כן, אבל יש שם את שולחן הזהב, את מזבח הזהב, ויש בגדי כהונה, בגדי כהן גדול, הציץ של הזהב, הכל מוכן, שהרגע אפשר לחדש את העבודה במקדש. אגב, לחדש את העבודה במקדש, לא צריך לבנות את כל הבניין. כתוב שאפשר להתחיל בבניין מזבח ולהקריב את הקורבנות, להדליק את הנרות כמו שעשו החשמונאים. אני חייב לשאול אותך שאלה, לפעמים יצא לי להדריך באזור הר הבית, על כיפת הסלע אין מה לדבר, היא נמצאת ממש על המקום. אבל אל-אקצא, האם הוא נמצא בתוך השטח? או אפשר, מה הפשט לגביו? האם... מה שרגילים לומר, שיש תוספת הורדוס. כלומר, הורדוס הרחיב את ההר, עשה איזה מגרש ענקי, ולכן אל-אקצא נמצא בתוספת של הורדוס. מבחינת ההלכה, כל הר הבית מקודש, כולל המקום שנמצא מזרד אל-אקצא. כלומר, מי שמהצופים לא הבין, כשיבוא הגואל, גם ברור. ולפי הרב ישראל אריאל, עוד השנה בתשעה באב, אנחנו מתוכננים לא לצום יותר. זה חובתנו שלנו, כשאנחנו נעשה את חובתנו, יבוא הגואל, יבוא המשיח, אבל הוא יבוא בשביל לגזור את הסרט, יגיד יישר כוח שבניתם את המקדש. הרב ישראל אריאל, תודה רבה. ראש מכון המקדש, יישר כוח גדול, תודה רבה לך, בהצלחה.
תשמעי ראות, הוא בדיוק דיבר על המקדש ההרודיאני, צריך להגיד שכשהורדוש מקים את התמנוס, את המרחב המקודש של בית המקדש הזה, השלישי, כי השני בנו שיבת ציון, כי הוא משפץ בעצם, הוא משפץ וחז"ל לא מאמינים לו, ואז הוא מכין את חומרי הבנייה ומביאים, באותה תקופה, לא יודע מה את יודעת, זה בית המקדש הגדול ביותר בעולם. אמר על זה יוסף בן מתתיהו, מי שלא ראה מקדש הורדוס, לא ראה בניין יפה מימיו, ואומר את זה בן אדם שיושב ברומא. הוא ראה את כל מה שיש לרומא להציע, ובכל זאת הוא אומר על מקדש הורדוס שאין דבר כזה. נכון, עכשיו אנחנו נערך מישהו מהבית שלו, מהמרפסת הוא שלו. הוא צופה על בית המקדש. הוא צופה על פרט, על משהו מיותר בנוף. הייתי אצלו בבית, סגן ראש עיריית ירושלים, אריק קינג, ערב טוב. ערב טוב לכם. י"ז בתמוז, מה זה בשבילך? עוד יום שאני חושב שיותר אנשים מרגישים את מה שאני מרגיש כל השנה. מה אתה מרגיש? חוסר. חוסר של חסר. מה? של מה שחסר לכולנו, אנחנו מתפללים אליו, מייחלים אליו, חולמים עליו. למי שגר מול, זה מאוד פשוט. אתה בבוקר אומר מודה אני, וזה מול הפנים שלך. ושאתה אומר שמה ישראל על המיטה, זה מול הפנים שלך. כן, זה מאוד אבל... פשוט, אבל אתה מרגיש, מה שאני מרגיש, זה שבי"ז בתמוז, שלושת השבועות, תשעה באב, פתאום אתה קולט שיותר אנשים חושבים על מה שאתה חושב כל השנה, זו התחושה האישית שלי, שאני מרגיש יותר סימפתיה מצד הציבור לדבר הזה שכל כך חסר לנו. אבל כשאתה רואה בבוקר את המסגד שוצף בשמש, אתה מרגיש צלם בהיכל? ברור. זאת החוויה היומיומית? ודאי. ברצינות. חד משמעי, שאתה עובר בשער האשפות, אתה רואה את היהודים עומדים כמו נבחים, כמו איזה מקבצי נדבות באיזה עיר נידחת, בכניסה לשער המוגרבים, והם ברצות השוטר או ברצות הוואקף ייכנסו או לא ייכנסו, אם ייכנסו, באיזה שעה, כמו איזה נבחים, שעה בצהריים, שלוש שעות בבוקר, בערב, אחרי צהריים, אין בכלל מה לדבר. זה כל יום, זה לא יום. הרי, אבל אנחנו לא שומעים את עיריית ירושלים, יש את החבר'ה שלכם, אתה גר באזור מעלה הזיתים נדמה לי, ואתם שם באמת עושים עבודות קודש וכל הכבוד לכם, ועוד אנשים. אבל עיריית ירושלים, ראש עיר דתי, אתה סגן עיר דתי, בוא נדע על האמת, העירייה לא מעורבת במה שקורה על הר הבית. אני לא מדבר על בנייה של העתיד, אני מדבר על מתן זכויות בסיסיות ליהודים, אסור למלמל, אסור לשתות מים מהברזייה. אריה, אנחנו לא, קורה? אני אומר אנחנו, כי אני איתך ביחד. אתה צודק, זאת עזיה. לצערי הרב, יש איזה אזור אקסטריטוריאלי במרכז העיר שלנו, שנקרא הר הבית. ממשלת ישראל, ובראש ובראשונה ראש הממשלה, מונע ממני כסגן ראש עיר לשלוח את הפקחים לעשות עבודות פיקוח, מונע משוטרים לפעמים לבצע עבודות שהם חייבים לעשות, ופוגעים בזכויות הבסיסיות של יהודי, לשתות מים. מנחם בן ישר רצה לשבת, בן אדם בן 95 לשבת, בן 95 לשבת תחת עץ, תחת אצל העץ, והשוטרים אומרים לו, דוב דוב דוב, אתה לא יכול לשבת פה. זאת הזיה מה שקורה פה. ממשלות ישראל, למרות שיש שיפור כלשהו, יאמר לזכותו של השר הקודם גלעד ארדן, שיפור מסוים בשנה וחצי שנתיים האחרונות, אבל עדיין יש דברים שלא יתכנו, שקלה עולה ביום חופתה, ואומרים לה, את לא צנועה, או שבן אדם בא עם ציור של בית המקדש על חולצת הישיבה שלו, ואומרים שהוא לא יכול להיכנס, עדיין יש... אז מה אתה עושה? ירושלים. מה אתה עושה? מה אני עושה? אני עושה ככל שאני יכול מול, קודם כל השרים. ישבתי כבר עם השר לירושלים, הרב רפי פרץ, ישבתי עם חברי כנסת. זה המון ישיבה. נכון, כצערי הרב, קודם כל השרים מתחלפים פה בצורת אדירה. דבר שני, אין שר אחד שאני יכול לומר, אחד שאני יכול לומר, שבית המקדש בראש מעייניו. בוא נדבר על ירושלים המודרנית, בסדר? תספר לנו מה קורה מבחינת מאזן הגירה, שלילי, חיובי, הבנייה. האם ירושלים באמת ממשיכה להיות, לראות התפתחות חיובית מבחינת מדינת ישראל היהודית? בשורה התחתונה, בהסתכלות של עשור לאחור, ירושלים הולכת ומדרדרת. מדרדרת? העיר הגדולה ביותר במדינת ישראל. העיר הגדולה ביותר, כלומר... קריית יופי, מסוס כל תבל. כן, איך מדרדרת? איך מדרדרת? כי אם היינו לפני כ-11 שנה, היינו 68% מהאוכלוסייה בירושלים, היינו יהודים, היום אנחנו עומדים על 61%. ומי שאחראית לזה דבר הזה, ממשלת ישראל, כשביבי נתניהו לא נותן לעיריית ירושלים ללכת להרוס בגן המלך את הבנייה הלא חוקית, בגן המלך... גן המלך צריך להגיד, מזרח לעיר דוד, אזור סילואן של היום, כן? שראש הממשלה לא נותן לעירייה להרוס, כשראש הממשלה לא נותן לשוטרי, לפיקוד העורף, עכשיו יש גל של קורונה והתפשטות באזורים, בשכונות מסוימות במזרח ירושלים, וראש הממשלה לא נותן לצבא ולמשטרה לעשות את העבודה, והוא נותן
הרשות הפלסטינאית על נשקיה ומדיה להסתובב, יש לנו בעיה מאוד חמורה עם הממשלה הזו וזאת שגם קדמה לה. וככה אנחנו הגענו למצב שהעיר, כן, למרות התחושות הטובות, במספרים, יש יותר ויותר לא יהודים שגרים בעיר, ויותר ויותר יהודים עוזבים את העיר, כי יש פה יום... לא בגלל גדר ההפרדה שהרבה ערבים ניסו להימלט מיהודה ושומרון, להיכנס לתוך ירושלים. זה לא הסיפור הזה? אני לא מקל ראש מה שאתה אומר על ראש הממשלה והימין, אתה צודק בזה גם, שלא מתייחסים במדינות הריסה ליהודים וערבים אותו הדבר. אבל אם אין גם עניין שהערבים ניסו להיכנס פנימה? בוודאי, זה גם וגם. אז זו אחת הצרות שלנו. צריך להוריד את החומה, גם את חומת העיר העתיקה צריך להוריד, זה סיפור אחר. זה בן גוריון כבר ביקש. זה בן גוריון ועוד רבים... רגע, אתה בעד להוריד את החומה של סולימן הגדול? ברור, מה השאלה? מה זה הסולימן הזה? מי זה הסולימן הזה? ביג דיל. יש מי שיגיד שזה היסטורי, זה יפה. שמעון לא ייתן לך להרוס, הוא מגיע להשתתף פה. אני לא חשבתי על זה. אני אומר, אולי אפשר להשאיר חלק. אני לא יודע, צריך לחשוב על זה. אני בעד להשאיר חלקים, אפילו חלקים גדולים, נרחבים, אבל חייבת להיות גישה חופשית לתוך העיר העתיקה. היום אין גישה חופשית לעיר העתיקה? הכל תקוע, בגלל זה עושים את הרחבל. איזה תקוע? השארים פתוחים. אין לך חניה, אם את רוצה להגיע, בבעיה רצינית מאוד. להתפעל בכותל אפילו. שאלה של הנגשה, חומה לא תפתור את זה. היום לאיפה שאנחנו יושבים ברובע היהודי. אם יש עכשיו אירוע הכי קטן באזור שער יפו, קוד הרי השערים נסגרים. אין כניסה, צריך לפתוח, לפתוח ציר. אז בוא תספר בין, מה קורה עם הרחבל? יש בעיה ביטחונית עם בעיר העתיקה? הרחבל מתקדם, בקצב שלו, אופם, זה ממשלת ישראל, וזה דווקא דבר חיובי שקורה, אבל בהיבטים האחרים, כמו שאמרתי מקודם, של בנייה מצד אחד, וחוסר אכיפה מצד שני. אז יש בעיה ביטחונית בעיר העתיקה? מסוכן להיות פה? לא. אמרת שכן, שיש קוד הרי, סוגרים לנו את השערים. אני בכלל דיברתי על ביטחון, אמרתי כשיש אירוע, אירוע זה מספיק שמגיע נשיא מדינת אוזבקיסטן. אנחנו שמחים שהוא מגיע, אין לנו בעיה. לא, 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 צריך להבין מה שאני אומר. מספיק שמגיע כל ביקור של שר חוץ, נשיא, ראש ממשלה, והוא נכנס דרך שער יפו, העיר העתיקה הופכת להיות עיר במצור. לא לגיטימי. עכשיו, אם לא הייתה חומה, אם לא הייתה חומה, והיה אפשר להיכנס דרך שער שכם ומשער החדש ומאות שערים אחרים. חשבתי שתזכיר לך, רגע רעות, חשבתי שתזכיר לך, אמרתם שער יפו, שהקיסר הגרמני רצה לבקר בעיר עתיקה, פרצו את חומת העיר, כי הוא לא יכול להיכנס עם הכרכרות שלו. לא, אני מנסה לחזק את מה שהוא אומר לגבי הסתימות. השער החדש שנפתח בפינה של הרובע הנוצרי, באו חיל ההנדסה של צה"ל, להזכירכם, פתחו פתח, ובא לציון גואל. אני חושב שצריך לפתוח עוד פתחים להולכי רגל, לרכבים, וככה באמת, יש הרבה חשש, אנשים רואים את החומה, אומרים, וואלה, זה מעבר להרי החושך. הם נרתעים. נכון, נרתעים. תגיד לי, אבל אתם באמת מעבר להרי החושך, מה המצב שם במעלה הזיתים? מה רואים? קודם כל, רואים את האדום הכי יפה בעיר. מה רואים אבל? כשאתה מסתכל על הר הבית, מה אתה רואה? מצד אחד רואים את העיר העתיקה ואת הר הבית כמובן במרכזה, רואים את ים המלח, מדבר יהודה. מה קורה אבל בהר הבית כשאתה מסתכל עליו? אבל כשאתה יורד לרחובות, אתה רואה דברים גם לא טובים. אתה רואה לפעמים, לא לפעמים, אתה רואה חוסר ניקיון. שלא משביע את רצוני. זה לא אתה ממונה? אני ממונה, אמרתי, לא משביע את רצוני, זה הרבה יותר טוב מה שהיה, אבל זה עדיין רחוק מלהיות כמו מערב העיר. אני רואה שהחשמל בחורף, אתם באים אלינו, ויש שלג. חשמל נופל. אם אתה רוצה לראות מה זה מכת חושך של מצרים, אתה יושב במעלה הזיתים, חושך מסביב לנו. מפחיד, לא? ואצלנו אור. אגב, אתמול אנחנו טיילנו פה בעיר העתיקה, היה חשוך. אבל אצל סילואן, חושך מצרים. וזה ככה קורה בארמון הנציב, בנוף ציון, יש להם אור, לג'בל מוקבר אין. זאת לא ריבונות. ריבונות צריכה לבוא לידי ביטוי בניקיון, בתשתיות, בתחבורה, וכן, גם באכיפה. וביבי נתניהו לא נותן לנו אכיפה. אבל אתה סגן ראש העיר, מה אתה קשור לביבי עם החשמל? ראש הממשלה האמיתי. ביבי לא שווה לשלטר של החשמל. ראש העיר האמיתי של עיריית ירושלים, של עיר ירושלים, זה ראש הממשלה כבר למעלה מעשור. הוא ברצותו יערסו, וברצותו יבנו. הוא מאשר כל תוכנית בנייה בירושלים? כל תוכנית בנייה במזרח ירושלים חייבת לעבור את הדבר הקטסטרופלי הזה שנקרא המלל, גוף שצריך לפרק אותו, שגרם לנזקים. מי שהביא את זה עלינו זה יעקב עמידרור, ראש המלל, שהפך כל הריסה וכל בנייה במזרח ירושלים לדבר שצריך לקבל אישור ממשרד ראש הממשלה. אריה, מה הפרויקטים הכי גדולים שלך עכשיו בתור סגן ראש העיר? אתה דואג לנקות את סילואן? הכי גדולים היום זה נושא להפוך את העיר הזאת לעיר יותר בריאה מבחינת איכות סביבה. איך אתה עושה את זה? לטפל בערובות, לטפל ברכבים שמזעמים, לטפל בזיהום נחלים שמגיע לנו מענתה ומגיע לנו מבית לחם שמזהם את נחלי ירושלים, נחל גילו, נחל אתרות וכדומה. דבר אחד. ודבר השני זה להחזיר את הקודש לירושלים, את התחושה שאתה בעיר של עיר
עיר יהודית קדושה, שאתה הולך ברחובות, אתה לא צריך להיות... איך אתה רואה את זה? איך אתה עושה את זה? איך אני עושה את זה? במובן הזה שאני מנסה למנוע את כל ה... הייתי אומר, מפגעים ה... תרבותיים שראש העיר הקודם השאיר לנו מאחורה פה, כל מיני פסטיבלים ומצעדים שלא הרי אנחנו בזין בתמוז. נכון, בזין בתמוז. אנחנו חרבנו על שנאת חינם. לא שנאת חינם, זה אהבת חינם. אני רוצה שכולם יבינו מה זה היהדות, ולא כל מיני היבטים נוצרים שמכניסים לנו לתוך היהדות, ואין להם מקום, לא ביהדות ולא בירושלים. הרי קינג, זין ראש עיר ירושלים, תודה רבה לך. כרגיל מעטק לשמוע אותך. אנחנו נצא להתפרנס, זין תמוז, תחזרו אלינו, אנחנו פה, בלב הרוב היהודי. חזרתם אלינו לשידור מיוחד של ערוץ 20, כאן מלב ירושלים, בעיר העתיקה, ברובע היהודי, בקרדו. נמצאת איתי כאן, רעות. חוב הרמאי של עיר הקפיטולינה. חוב הרמאי, היא כל הזמן אוהבת להגיד עיר הקפיטולינה. כי צריך להגיד, למה אנחנו כאן? או כי נהנית להגיד את השם הזה. או כי היא לא אוהבת להגיד ירושלים, ירושלים. מה את נותנת פתחון פה לאדריאנוס וכל הרומאים האלה? הוא עוד יחשב להגיע. כל הכבוד, תודה רבה לך, תודה. אז אם אתם באמת יושבים כאן, למה אנחנו באמת יושבים כאן, רעות? אנחנו חיפשנו מקום של חורבן, וזה היה מאוד קשה למצוא את הלוקיישן שבו באמת נרגיש קצת חורבן. נראה אבנים, נראה את הרצפה. אנחנו יכולים לראות פה את הסימנים של העגלות שעברו כאן. תגידי, הכותל המערבי זה לא סימן יותר מובהק של חורבן? כן, אבל גם הקורונה קצת הגבילה אותנו, וגם יש כאלה שחושבים שזה התקומה. וזה מה שבאנו לשנות. הכותל. בגלל זה אתה כאן, ריקלין, כדי להזכיר לכולם שלא לשם אנחנו שואפים, והיה כאן הרב ישראל אריאל שגם קצת דיבר על זה. נכון, ועכשיו נמצא איתנו הרב חן חלמיש, תושב עיר דוד, הוא ידבר איתנו על הדבר השלישי שקרה בי"ז בתמוז. על שריפת התורה. שריפת התורה בידי? בידי אפוסטומוס. נכון, הרב חן, אנחנו אומרים את זה, נכון. כן, נדמה לי שזה שיבוש של אנטיוכוס, יש איזו סברה. אז יש אומרים ככה. ויש אומרים שהוא היה בן בלי אב. זה מסוג השמות שלא לנסות בבית, כן? חוונה נתתי לו לדבר עכשיו. אמרת, את חייבת לדבר יותר. אבל התרגום של השם, המשמעות היא שזה היה בן בלי אב, הוא היה בן לאיש צבא, שכנראה מת בצבא, ולכן, כך שמעתי מהרב שרקי, שזאת הסיבה שבגללה קראו לו כך. יש שאומרים שזה היה מנשה, ויש שאומרים שזה היה שיבוש של השם אנטיוכוס ששרפת. ואיזה כיף שיש כמה גרסאות. ברור, כשאין לך תשובה אחת טובה, יש לך הרבה תשובות. י"ז בתמוז, באגדה, אנחנו נדבר איתך על חז"ל. כמה י"ז בתמוז תיתן לנו את הייחוד שלו לעומת עשירי בטבת ותשעה באב באגדה? אני חושב שהוא בדיוק בתווך. זאת אומרת, אם עשירי בטבת הוא יום שמסמן את תחילתם של תהליכים, או יותר נכון, תשומת הלב שלנו לזהות כיצד תהליכים מתחילים, כי זה רחוק לכאורה. עשרה בטבת עד 17 בתמוז עד תשעה באב, אבל אנחנו צריכים לזהות בעיקר איך הדברים מתחילים, איפה הסדק מתחיל, עד שבסופו של דבר תיבקע העיר, כי כל בקיעה מתחילה... הסדק מתחיל בעשירי בטבת או בי"ז? בעשירי בטבת, בעשירי בטבת. אז מה היכול של י"ז? בי"ז בתמוז, אנחנו בעצם בואכה תשעה באב, ומין חוליה מקשרת. אנחנו עדיין לא, גם מבחינת, אמרה מבחינת דברי ההלכה, שלושת השבועות מתחילים עכשיו, אבל השיא יהיה מי שנכנס אב, שבוע שחל בו, היום שחל... רגע. ראש חודש אב יותר חמור מבחינה הלכתית מי"ז בתמוז? מהרבה בחינות כן. מבחינת האבלות הישנה, מה שנקרא, הוא יותר חמור מי"ז בתמוז. מה זה האבלות הישנה? האבלות הישנה זה מושג שטבע הלכה, טבעו חז"ל, כדי לציין את האבלות על בית המקדש. כי במבחינה מסוימת מותו מוטל בפנינו, הכותל, הר הבית, הרב נבנצל רבה של העיר העתיקה אומר שאסור לרקוד ברחבת הכותל. עד היום. עד היום. מתו מוטל בפניו. כך הוא חווה את זה. הלוואי וייכנס אליי. שמעתי בשמו של רב אריה לוין, שהיה עולה לקבר של אשתו בהר הזיתים, והיה בוכה. רב המחתרות כמובן, כן. רבם של אסירי המחתרות, היה עולה שנה אחת ובוכה, שנה שנייה ובוכה. בשנה השלישית לאט לאט זה הולך ומשתכח, אבל הוא אומר, אבל עם שבוכה 2,000 שנה בדמעות, שמתו מוטל לפניו, זה כנראה הוא לא בוכה על משהו שמת. נדמה לי שהסיפור הזה גם מסופר בגרסה אחת על נפוליון, שרואה את היהודים בפריז, יושבים, צקי אפר מחוץ לבית כנסת, שואל מה הם עושים, ואז הוא אומר את זה. רות, אנחנו שומעים כל מיני דברים, אני רואה... המון גרסאות סותרות. המון גרסאות, כן, משתים בעוד סותרות. משהו על הגרסאות האלה באמת. אני חושב שדווקא כשיש לנו סיפור עם כל כך הרבה גרסאות, זה מראה שמה שיותר חשוב לנו זה הנשמה של הסיפור הזה.
יש כל כך הרבה אבנים שמרכיבות את הסיפור הזה, וכל כך הרבה תקופות שהסיפור הזה מיוחס אליו, כנראה שזה הסיפור באמת. אבל תן לנו אגדה, יש לך איזה אגדה לתת לנו? איזשהו מדרש חורבן, שנבאס אותנו עד הסוף. לא, לבאס אני ממש לא רוצה. אנחנו כבר מבאסים, זה יוזיין ותמוז. כן, אז אולי באמת מאגדות החורבן, לאו דווקא חז"ל אומרים שעל שלושה דברים נחרבו שלוש ערים יותר נכון. אם זה ירושלים, הר המלך, טורמלכה וביתר. ועל כל אחד מהם חז"ל מספרים איזשהו סיפור שהכל מתחיל ממשהו. אם זה קמצא וברקמצא הכי מוכר, אם זה על תרנגול ותרנגולת של הר המלך, ואם זה על יצול של עגלה שנחרבת ביתר בעיתו. אתה שומע, שמעון? קמצא ובר קמצא, שני אנשים קמצנים, יצול של עגלה, מסמר קטן ותרנגול ותרנגולת. על זה הכל הלך? הכל מתחיל, אבל הגמרא מתחילה מפסוק אחד. אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה. ואז היא אומרת הקמצא ובר קמצא. כלומר, מה שאכלו יוצאים בתמוז? אני אמרתי, י"ז בתמוז זה פתיחה של תהליך. אבל אנחנו באמצע, המצור התחיל, ובעצם העיר כבר רעבה. יוסף בן מתתיהו כותב שכשהחומה נפרצה, שהרעב הכבד התחיל מרגע שהמצור באמת נכנס לתוקפו. אז מה הסימן המרכזי של י"ז בתמוז? שי"ז בתמוז זה תאריך, אבל גם אגדות החורבן הן מתארות תקופה. התקופה המסומלת, כמו שאנחנו מסמנים את התחייה, יום העצמאות. מה היה ביום העצמאות? חיילים ששוכבים בחושות ולא רוצים לשמוע, כן. זה היום שישי וכל כך לא, אבל זה משהו שמסמל לנו איזושהי גבורה של תקופה שלמה, שמופיעה במנהיגים, שמופיעה בחיילים, שמופיעה בעם. קיצור, אנחנו צריכים סמן. אנחנו לוקחים סמן. אז בוא נדבר על הסמן, על הסמן השלישי שדיברנו. דיברנו בהתחלה על הפקעת החומה, צופים יקרים, אחרי זה דיברנו על הפסקת קורבן התמיד, ועכשיו אנחנו מדברים על שריפת ספר התורה. מה הסיפור? מי שרף? מה שרף? הרי לכאורה עוד לא הגיעו להיכן. איך שרפו את הספר? זה השאלה שלך. כך הרבה ספרי תורה נשרפו. התורה. איזה תורה? על איזה תורה אנחנו מדברים? נו, איזה? וכמו שרות אומרת, כל כך הרבה ספרי תורה נשרפו במהלך הדורות. אז אולי באמת, כפי שאמרתי קודם, זה סיפור שאין לו לוקיישן מיוחד, אין לו תאריך מיוחד, זה הסיפור של הדורות. התורה נשרפה. איזה תורה? התורה. התורה שתמיד נשרפת, התורה שתמיד מתנכלים אליה. התורה שתמיד מנסים לשים את היד עליה ולשרוף. מי זה הפוסטמו? זה לא מזכירים של מישהו, אם זה נכון. כן. נכון, אבל גם אנחנו מחפשים, אני מצטער שאני הורס לך את הקטע. לא, אנחנו אפילו לא יודעים הרי מי זה הפוסטמוס. אז אנחנו אומרים, רגע, אולי זה היה 16 שנה לפני המרד הגדול. לא, אולי זה בכלל היה אנטיוכוס, וזה שיבוש של השם אנטיוכוס. אולי זה היה איזה חייל שבכלל מתקופה אחרת לגמרי חייל רומאי. אתה יודע מה זה נשמע לי? שהתורה נשרפה כל כך הרבה פעמים, ויש יום אחד בשנה שמישהו צריך לשים לב לזה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. ויש אומרים שזה בכלל ספר התורה של עזרא ושל משה. היה ספר תורה אחד שמונח בעזרה, שממנו תקנו את כל ספרי התורה. הוא היה השעון של השעונים. כי אלמלא ניתנה תורה על ידי משה, הייתה צריכה להינתן על ידי עזרא. ויש לנו, וזה אגב, נלמד מפסוק. ועזרא עלה מבבל, ומשה עלה אל הר האלוהים. כלומר, עלייה לארץ ישראל ועלייה של משה לקבל את התורה. אחד הם. עלייה לארץ ישראל היא בעצם... חשבתי שתגיד לי אולי שזה הספר שנדמה לי מתגלה בתקופת יהושיהו. בבדק הבית. אז ימצאו שם את ספר האלוהים. את ספר האלוהים, שהוא... חשבתי שאולי תגיד לי את הספר הזה. מיוחס גם לספר הזה. מיוחס גם לספר הזה. שוב, באחת הגרסאות... התורה. התורה, אותה התורה, ולכן אנחנו כך אבלים עליה. כי בעצם זה היה הספר שממנו הגענו את כל ספרי התורה. הוא היה ספר שאליו התייחסו כל ספרי התורה. אז זה באמת הבא. תראה, אבל אתה מסתכל על מרבית הציבור, הרב חן. תשמע, כמו שירום ירושלים היום, זה סוג של חג של הציונות הדתית. יוצאים בתמוז, עשירי בטבת, אני מדבר, יש לי חברים חילונים, מסתכלים עליי. גם לא כל הדתיים זוכרים, בוא. אנחנו קצת מרחפים. את הסברת לי. בדיוק. מה הולך פה, אתם עושים פה... מתי מותר את המוזיקה? מקדרים פה בצומות, לא מבינים מה קורה.
עכשיו, יכול להיות שנכשלנו, יכול להיות שאנחנו, ירושלים הפכה להיות שייכת לסקטור אחד. אני לא אוהב את זה. כמו שלדעתי השבת לא צריכה להיות שייכת לסקטור אחד. היא של כל עם ישראל. מה אנחנו עושים עם זה? טוב, קודם כל, מניסיוני, אני חייב לומר שירושלים באמת שייכת לכל עם ישראל. אתה מערך אותם אצלך בבית, נכון? גם אצלי בבית, כולל אתמול. הרבה מאוד. אתם מביאים אליכם רק דתיים? חד משמעית לא. מי מגיע אליכם הביתה? אז קבוצות של הצבא, אז כמו שצהל נראה. צבא העם. המדינה כולה. אשתי באופן אישי מערכת קבוצות. אז זה שום... לא, אבל התכוונתי ירושלים של כולם בתודעה, שאתה תלך בציבור וידעו מה זה י' ז' בתמוז. אז ירושלים זה לא רק י' ז' בתמוז. ונכון שבהיבטים ההלכתיים אנחנו לפעמים נמצאים מאחור, אבל ירושלים כלב, אני חושב שהיא דבר ש... תשמע, זה ברור לכולם שירושלים זה המקום שבו נשבעים. ירושלים זה המקום שאליו עולים. ירושלים זה מקום שצריך להגיע אליו לפחות פעם אחת בחיים. אבל ישב פה אריה קינג וסיפר כמה שהעיר לא מספיק מטופלת ולא מספיק מתוחזקת, וישב הרב ישראל אריאל ואמר לא מספיק, ואמר הרב חן חלמיש מתו מוטה לפניו. איך אנחנו מביאים את הודעת החורבן הזאת, שבסופו של דבר מתוך החורבן יצמח בניין, איך את זה אפשר להביא לציבור הכללי? אני לא בטוח שאני רוצה להביא לציבור את הודעת החורבן, כמו את הודעת הצורך בבניין. ירושלים תיבנה כשאנחנו נחשוף אליה. ירושלים תיבנה כשאנחנו... תגיד את הפסוק של סוף הכוזרי. לא, תיבנה ירושלים. ירושלים תיבנה עד שיחשפו אליה ישראל תכלית... תכלית הכוסף. אנחנו נסיים בדברים האלה. הרב חן חלמיש, תודה רבה לך. תודה רבה, ובבניין ירושלים. ננוחם. ננוחם. נבנה, את זוכרת את ירצון? נכון, זה שלנו, של כולנו. את מסתובבת פה לפעמים ברובע? קצת, מדי פעם. איך המצב הכלכלי פה? אז זה צריך לשאול את מוטי. רק מוטי יודע. מי זה מוטי? מוטי נמצא פה כבר 40 שנה. אוקיי. והוא המדד. יש לו סיסמוגרף כזה, והוא יודע להגיד מה קורה. אם יש קורונה או אין קורונה, יש תיירים, אין תיירים, הוא הבן אדם לשאול אותו, כי זה לא תשובה מה שקמה והולכת. מוטי מה? מוטי מה? מוטי מרקוביץ', מחנות מוריה. לא איש דברים אנוכי, לא מאתמול, לא משלישון, נראה שגם למחר. אבל הידיים זה ידיים של איש עשייה. מה, חנות מוריה, מה היא מוכרת? חנות מוריה מנסה לקדם את הרעיון של הנביאים, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. פתחנו את החנות לפני 40 שנה כדי להפיץ את התורה בדרך שלנו, לא כמו הרב חן חלמי שמפיץ אותה בצורה לימודית. אנחנו מפיצים את זה בצורה מסחרית, ושואפים להגיע שהתורה תגיע לכל רחבי ארץ ישראל. מה זאת אומרת? אתם מדפיסים ספרי תורה, ספרי קודש, ומוכרים אותם לאנשים? איפה אתם יושבים בכלל? אתם ספרי פה? תורה, מדפיסים ספרי קודש, ומפיצים את זה לכל הישיבות, וכל היישובים, וכל איפה אתם יושבים? בכל העולם. יושבים ברחוב מסגד הדח 40 במדרגות, ליד הכותל, ברובע היהודי, ליד... אני מכירה אותו. אני מכירה, אבל אתה יודע, בסוף... צריך שכולם יכירו, לא רק אני. אני את כל המחזורים שלי קניתי שאלה. אצלו. מכל שאלה יוצאת. תגיד לי, מה המצב שלנו מבחינת הרוב היהודי בכלל? לפני שאני מדבר איתך על מסחר, קוראים לו הרוב היהודי. זה הרוב היהודי? הרוב ברובו רוב היהודי, אבל יש הרבה מה לעשות ושנות, כדי שיהיה באמת יהודי. מה למשל? תסביר. מבחינת האווירה של היום יום, כשיש תיירות ברובע, אז המצב ה... חזותי לא כל כך טוב. אבל אתם לא שמחים כשיש תיירים? אנחנו שמחים שיש תיירים, אבל אנחנו מבינים שאולי מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה ושלח לנו את הנגיף הזה, זה אחת הסיבות לזה שהגיעו תיירים לארץ ישראל, לעיר הקודש, בצורה לא כל כך צנועה ומכובדת, ואולי זה מה שהקדוש ברוך הוא מכוון, שבעזרת השם קווה שהמצב ישתנה וכולם יחזרו לארץ, והתקיימו דברי הנביאים שבעזרת השם יבואו כל העולם לארץ ישראל. מה עוד לא יהודי ברובע? מה עוד היהודי ברובע? יש הרבה חנויות אוכל ושווארמות, ואין מספיק חנויות אולי ליהודאיקה. אבל אתם, יש לכם חנות יהודאיקה גדולה. מה המוצר שאתה הכי אוהב? מה המוצר שאני הכי אוהב? וואו. התנ"ך בכל השפות עם קר. איזה מהדורה. ובאים אנשים מכל העולם, לא רוצה להגיד מהדורות, כדי שלא... שלא יעלבו. אבל התנ"ך הוא הספר באמת שהכי נמכר אצלנו בכל השפות, באנגלית, ספרדית, צרפתית, רוסית. ויש ביקוש גם בסינית, למרות שעדיין אין כזה דבר, אבל בעזרת השם... אין תנ"ך בסינית? עדיין לא, שימון, אבל יש אנשים שחושבים על זה.
תגידי, י"ז בתמוז ברוב היהודי, במה הוא שונה מיום רגיל? י"ז בתמוז ביום רגיל שונה שמרגישים את החורבן, רואים כל מקום שהולכים, רואים את החומות של ירושלים שנבקעו, ומרגישים בחיסרון של הימלאות ירושלים באנשים, כמו שכתוב בנביאים, לעתיד לבוא, שבעזרת השם יבואו מכל העולם. זה לא קורה? זה לא קורה שהגיעו מכל העולם? השנה הזאת, לצערנו, באמת אנחנו רואים שבאמת מצב הרובע הוא קשה מאוד, ובאמת גם מבחינת עוברים ושבים וגם מבחינת הסוחרים, אני נמצא כאן עכשיו כיוון שאין כאן כל הסוחרים, כל העסקים כאן סגורים, ואני באמת כמעט העסקים היחידים שהשתדל לפתוח את החנות שלו, למרות שבאמת לא היה זה כדאיות כלכלית, רק כדי לתחזק את המקום וכדי לרוץ הלאה, ומתוך מבט שבעזרת השם אנחנו נמצאים בשפל עכשיו, ובעזרת השם מחר בבוקר הכל יעלה. איפה אתה גר? אני גר במצפה נבו של יד מעלה אדומים, בתוך מעלה אדומים. וכל יום מגיע לירושלים. מה זה? מה אתה? למה אתה לא גר בירושלים? האמת שגרתי ברוב היהודי עד לפני 35, גדלתי כאן כנער עם ההורים שלי והאחים שלי, התחתנתי ברוך השם לפני 35-36 שנה, ואז אשתי אמרה לי, תחליט או אני או הרוב, הרוב המקום מקסים, נבוא לשבתות, אבל ביום יום עם התיירות שמסביב והנגישות של הרכבים מאוד מאוד קשה, עברתי למצפה נבו, ערב האינטיפאדה הראשונה, נסעתי בצהריים הבאה לאכול ארוחת צהריים, אחרי שבועיים שעברתי וחטפתי מה שחטפתי בדרכים, נסגרו הדרכים, ומאז אני ברובע כל היום ונוסע בערב הביתה. תספר לנו זיכרון שלך כילד מהרובע היהודי. איך זה לגדול כאן באמת? לא גדלתי כאן ממש מגיל אפס, אבל גדלתי כאן מגיל 20. הייתי בישיבת מרכז הרב, אחר כך עברתי לישיבת הכותל, עטרת כהנים קצת, ומאז אני כאן גדל עם הסביבה, ומקווה שבזאת השם המצב ישתנה לטובה. מה שם המשפחה שלך? תודה רבה לך שהיית איתנו בהצלחה. תודה רבה לכם, שעקוע גדול. שימלאו ידיכם עבודה. הייתי שמח שאם משרד התחבורה, שהיום בידיים של מישהי אחרת, השרה רגב, תדאג לכך שהאוטובוסים לרוב לפחות שיגיעו בצורה סדירה, לא יכול להיות שלרוב היהודי אין אוטובוסים. אז אם לא רכבת, לפחות אוטובוסים שיהיה. כן, לפחות אוטובוסים, ממש ממש קשה. מכאן אנחנו משגרים לשרה רגב בקשה כנה, אנחנו רוצים עוד תחבורה ציבורית. ואנחנו משגרים עוד בקשה, שאולי רעות תזכה בסוף לבקר אותך בחנות. דיברה כאילו, אתה יודע. כאילו היא לא הייתה שם אף פעם. פרנסה, אנחנו מיד נהיה איתכם שוב. אל תלכו לשום מקום. קדימה, התחלנו. שלום, שלום, חזרתם אלינו, אנחנו בשידור מיוחד של ערוץ 20 כאן, י"ז בתמוז, בקרדו, בעיר העתיקה בירושלים, ומצאנו תייר, גיל רובין, מחיפה? לא בדיוק צייר, אבל... תייר, בטח שתייר. ומה עושה בחיים? לא מצייר? עושה תערוכות נוסטלגיות נודדות. מה זה? יש לי מקום שנקרא תערוכות נוסטלגיות נודדות, 30 תערוכות בנושאים שונים, לאה גולדברג, זה אחד הנושאים, הרצל, טרומפלדור. איפה מציגים את התערוכות האלה? בכל מקום שמבקשים, אני מגיע עם אחת התערוכות, ו... רואים עליך שבאת בי"ז בתמוז לירושלים כתאבל, בגלל זה הגעת היום לרוב היהודי. ממש, כן, זאת הסיבה העיקרית. מה מביא אותך לכאן? אז מה באמת, למה הגעת לפה? למה לא לטייל בירושלים? לירושלים תמיד טוב לבוא. כל הזדמנות מגיעים לכאן, ואם אפשר להגיע לקרדו ולחשוב שאנחנו נמצאים כאן 3,000 שנה לפני ומטיילים כאן ורואים את דוד המלך, בכלל טוב. אתה ידעת שהיום י"ז בתמוז? כמובן, כמובן. אתה צם? אני לא צם. איפה הייתם היום? איפה טיילתם חוץ מהקרדו? עשינו טיול מחיפה לכיוון ירושלים. אבל בירושלים. טיילנו בגבעת זאב. יש לי חבר טוב. וכאן בעיר, מה ראיתם? מה פתוח? עכשיו היינו קצת, במגדל דוד, ראינו את הבנאים, תענוג לראות אותם. הייתם בתערוכה החדשה? אחת התערוכות היפות ביותר שהייתי ונהניתי בצורה בלתי רגילה. איזה תערוכה זאת? אני לא מכיר. כי אתה לא רואה את התוכנית הירוק שלנו. אתה מכיר את יוסי בנאי, אבל ליוסי בנאי יש משפחה ענקית. וזה על כל המשפחה שלהם שהגיעו מאיראן, משירז, עד שהגיעו לארץ, את כל ההיסטוריה שלהם. תגיד, בקישלה הייתם גם? איפה? בקישלה של מגדל דוד הייתם? לא, עשינו סיור עכשיו, ממש עכשיו יצאנו משם. ואז באתם לכאן. נכון. ולכותל גם? אנחנו נגיע גם לכותל. אנחנו מעכבים אתכם בדרך. רגע, אתה מתפלל שאתה מגיע לכותל? אני לא מתפלל, אני בא, הכותל הוא סמלי, יש לי אחת התערוכות על ירושלים, אחת התערוכות על מגדל דוד. מה הסמליות של הכותל בשבילך, גיל? תראה, זה השורשים שלנו, עם שלא מכיר את השורשים. איפה השורשים שלנו, בכותל או בהר הבית?
אנחנו לא נכנסים לנושא הזה. מה פתאום? סתם בדקתי. לא, לא צריך לכל דבר להיכנס. תודה רבה לך, גיל, מה? רובין. גיל רובין, תודה רבה, ובהצלחה בציורים ובגלריות שלך. תהנו בסיור. ניסינו להראות לכם פה תאר מזדמן, תודה. יש הרבה, יש הרבה. שלושה ארבעה ראינו כבר בדרך. שלושה ארבעה, בדיוק. העיר מלאה. שמעון. כן. תקשיב. כן, ראות. יש פה מלא תיירים. כן. אבל אתה בתור אסמכתא ארכיאולוגית, תן לי משהו שאני לא מכירה פה על הקרדו. תקשיב, זה הרי רחוב, אנחנו יושבים רק בחלק ממנו. נכון. אם היינו ממשיכים, בטוח היה לך מה להגיד לי עליו. תראה, את מכירה את, אופה, התקלת אותי, במפת מידבע, כן? מופיע עמוד. מפת מידבע, מפת פסיפס, שנמצאה במאה הרביעית בירדן, כן, אוקיי. כן, היא נמצאת בהר נבו. בהר נבו, פה בקרדו. לא, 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 היא נמצאת בכנסייה בהר נבו. אוקיי, אוקיי, בירדן, לא בארץ. ראות. חבל שאת אומרת בירדן ולא בארץ, יש כאלה שאומרים את זה. סליחה, ערוץ 20, כן. מה קורה לך? יואו, מתעצבן עליי תכף. בקיצור, רואים את השער הזה, רואים את שער, מה שנקרא היום שער שכם? באבל עמוד. באבל עמוד, רואים את העמוד הזה במפה. אמת. וגם את הקרדו רואים במפה. ניסיתי לחדש לה, היא מתקילה אותי. הארכיאולוגים בארץ לא מספיק רציניים. לפני שנעבור לאורך שלנו, אלון זיו, אני מנסה להבין, למה שאלת אותו על הקישלה? תשובה אמיתית אתה רוצה? במגדל דוד. מה זה היה? יורו פה פשוט שוכב בו. הוא לא מבין. גם אני לא הבנתי. י"ז בתמוז כמובן. אז תקשיב, הנה תשובה היום ל-י"ז בתמוז. קשור ל-י"ז בתמוז. לפני 5-6 שנים עשו חפירה ארכיאולוגית בקישלה. חפרו עד למטה, עד לסלע האם. מה מצאו שם? את הארמונות החשמונאים של הורדוס. הורדוס קשור לחורבן? קשור. החשמונאים גם? קשורים. מה עוד מצאו שם? מצאו שם כל מיני שרידים מהתקופה הצלבנית בכלל, וגם גרפיטי של האצל. אבל האמת ששאלתי אותו, כי אני כתבתי את האודיו גייד החדש. סתם, עניין אותי לדעת מה קורה. אתה מבין על מה אני מדבר איתך, עוד שאני מדבר, או עוד שאני לא מדבר. אבל קפסולת זמן של ירושלים, זה משהו שתמיד רלוונטי. אלון זיו, מנהל מחלקת החינוך בגשר, ערב טוב לך. ערב טוב, שלום. כיף להיות פה. אנחנו נמצאים פה כאחד מהסיבות החורבן של בית שני, לפחות שנאת חינם. אתם גשר, קוראים לכם גשר כי... גשר, אנחנו, בעצם, לעם היהודי בכלל יש מסורת ארוכה של אי הסכמות ושל מחלוקות. לא, לא כאן. כאן בתוכנית כולם מסכימים בזה, על הכל. אני חושב שגם פה ההקשר, לשם כך אני פה. ובעצם, כמו שאז, החומות לא משנה כמה גדולות הן יהיו וכמה צבא חזק יהיה, בסוף מה ששבר בתוך המבנה שלנו זה המבנה החברתי. אז גם אם פעם החוסן הביטחוני היה הדבר משימה הראשונה, ורק אחר כך החוסן החברתי, אז גם היום, אבל הוא השני בחשיבותו. אתם בונים החברתי, חברה? המטרה שלנו היא לשמור על החוסן החברתי, וגשר עושים את זה, כבר זיהו את זה לפני 50 שנה, שזה רק נראה אקזוטי ומעניין להכיר בין הגוונים השונים בחברה הישראלית, דבר שאולי הוא חשוב. היום כולם מבינים כבר שזה הכרחי, מדברים על זה גם על בקשר של השבוע. ההיכרות אחד עם השני היא הכרחית? איך אתם בונים חברה? אז קודם כל היכרות, זה דבר ראשון. לראות בטלוויזיה זה לא מספיק. להכיר וגם אחר כך להבין. לא צריך להסכים, אנחנו גם לא טובים בלהסכים, וגם לא צריך, אין לנו שאיפה כזאת. נסכים שלא להסכים. נסכים שלא להסכים, אבל אנחנו מבינים שכמו פעם, גם היום, אנחנו לא צריכים להסכים כדי להצליח לחיות כאן ביחד. אבל אנחנו כן צריכים להבין אחד את השני, להבין שאנחנו שונים ולמצוא את הדרך איכשהו לקיים כאן חברה משותפת. תשמע, אני קצת סקפטי ואני אגיד לך למה. כלומר, המטרה שלכם בהחלט ראויה והלוואי. ואומר את זה מישהו שהוא כן מתווכח מדי פעם, אפילו יותר. תשמע, פרצה לחיינו פה מגפה, קורונה. אני לא זוכר מי אמר לי שכל העם במלחמה או במגפה מתאחד. מהרגע הראשון, אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל עכשיו, המגפה הפכה להיות נושא פוליטי. בהתחלה אפילו טענו שזה מומצא ולא מומצא, וכן קיים ולא קיים. מגפה. מה הסיכוי שבלי מגפה נתאחד? אז מאוד קשה, זה נכון, המשימה שלנו היא מורכבת וקשה, ואולי רק נהיית יותר ויותר קשה עם הזמן. אני חושב שהקורונה מצאה אותנו במצב של גם ככה במורכבות מאוד גדולה ובאי הסכמות. אבל רק מה שהיא עשתה יחידדה את זה עוד יותר. זאת אומרת, החיכוכים בין החברות והשנאה הדדית שאפילו הגיעה עד כדי שנאה התפרצה. אז אלון, איך אתה מציל אותנו מעצמנו? מה אתה עושה ביום יום שלך? אז איך מצילים? קודם כל זה לא רק אני. אז בשביל להתמודד עם זה, קודם כל הסיפור החרדי, מה שעלה מאוד חזק, החרדי מול יתר החברה, כדי להצליח, הפתרון הוא תמיד היה אותו פתרון. מה אתם בגשר עושים? דיברת על חרדים, דיברנו על חילונים, דיברנו על הממשלה, מה עושים אתם? אתם גלגל ההצלה שלנו, איך זה עובד בשטח? היא בעצם מתכוונת לשאול אותך, כי היא מאוד מנומסת, אני קצת פחות. תכלס. למה לא שמלנו את הקול שלכם, למשל,
כשהצמידו את החרדים לכל תמונה, גם כאשר אמרו שבדליית אל קרמל הקורונה מתפרצת, שמו שם תמונה של חרדי. למה? אז אני מאוד איתך בזה, זה בעיה גדולה, ואנחנו גם היינו שם, זאת אומרת, גם דיברנו וגם ערכנו כנסים, וגם שבוע הבא, ביום רביעי, ב-15 ליולי, הולך להיות לנו עוד כנס שמדבר על החברה החרדית ויתר החברה, בזום, אפשר להגיע לזה דרך דף הפייסבוק. הדברים האלה, אנחנו שמענו אותם ממשיכים להשמיע, ואתה מאוד צודק שבעצם החרדים קיבלו את התמונה של הקורונה, וזה כאילו היה סביבם, וצריך להבין שזה סביב כולנו. זה שהחרדים היום מתקשים כחברה, אני מדבר כרגע בהכללה, אבל מתקשים לעבוד בשיתוף פעולה עם המוסדות, ולהיות רתומים ולקחת חלק, ולהרגיש שאם יש הנחיה לכלל החברה, אז הם חלק מההנחיה הזאת, זה בעיה של כולנו, זה לא רק של הציבור החרדי. כשאומרים בואו שהחרדים יתאימו את עצמם לכולנו, אז אנחנו צריכים גם להתאים את עצמנו אליהם ולעשות את זה דו צדדי, וגם הפוך, הטענה פה היא לכולם. כולנו צריכים להבין שהשני הוא שונה מאיתנו, הוא רוצה להישאר מי שהוא, ואנחנו רוצים לשמור על כולם מי שהם ועל הזהות שלהם, אבל חייבים למצוא את האמצע, ואתה יכול אפילו לתקשר, כדי שנוכל לקיים פה... אבל איך אתה עושה את זה? הסמינרים באמת מועילים? האם כל הקבוצות מגיעות לסמינרים? מגיעים גם חרדים לסמינרים שלכם? אז מגיעים גם חרדים לסמינרים שלנו, בדרך כלל באמת לא בגילאים של נוער, אבל מגיעים גם לסמינרים, והשיח קודם כל חשוב שיהיה פתוח, וגם חשוב, בדרך כלל שעושים מפגשים, אוהבים לצייר כאילו הכל נפלא, לחייך, לדבר על ההסכמות, אנחנו רוצים גם לדבר על אי-הסכמות, לדבר על ההבדלים, על מה שונה, גם אצל נוער וגם אצל מבוגרים, מנהיגים, במכון גשר מנהיגות ועם פעילויות של סמינרי מפגש שקוראים המון שנים. המטרה שלנו היא לשבור גם את המקום של הנחמדות, להיפגש באמת, לשים את האתגרים על השולחן, ואחרי שמתווכחים גם למצוא איך בונים ביחד אפיק משותף כדי ליצור חברה ישראלית, קודם כל מתפקדת ואחר כך גם מסגשגת. תגיד אלון, י"ז בתמוז, מה זה בשבילך? י"ז בתמוז וכל התקופה הזאת, אני חושב שזה התראה וזה אזעקה שכל שנה מגיעה אלינו, ובגלל זה אנחנו מזכירים אותה וצריכים להדד אותה. ואני חושב שהזכרתם פה קודם איפה החילונים בסיפור הזה, אז אני לא יודע כמה י"ז בתמוז זה כתאריך, אבל בטח תשעה באב. אבל זה... אנחנו בי"ז בתמוז. נכון, אבל זה כל, אני רואה את הכל כקשר שמחובר כאן, של כל התקופה הזאת, שנכון שמאוד מועדד אצל הציבור הדתי, והיא צריכה להדד אצל כולם, בתור תזכורת למה קורה לנו, כשהאי הסכמות בינינו הופכות לשנאה. ומה קורה כשאנחנו מול האתגרים החיצוניים שלנו, בין אם זה אויב, בין אם זה קורונה, ובין אם זה ניהול כלכלה משותפת, אנחנו לא מצליחים לדבר במושגים הכי בסיסיים. אז בשבילי זה קריאת עזרה וקריאת השכמה, שאנחנו חייבים למצוא את הדרכים, להתאחד ולפעול ביחד, גם אם אנחנו לא מסכימים. ובירושלים יותר מקום, חושבים בירושלים גשר, ואנחנו פועלים מכאן, ואנחנו פועלים בכל הארץ, כי מירושלים יוצאת הקריאה הזאת, והיא חשובה היום אתה מתעמד. אני עוד הכרתי את המנכ"לית של גשר, אני מבין לקרוא לשושי בקר, מהיישוב שגדלתי בו, שחייתי בו. אתם רואים לאורך השנים איזה שינוי? אתם רואים איזה ברכה במעשים שלכם? לגמרי כן, אנחנו רואים אנשים היום בני 40-50 שבאים ואומרים, גשר, שיניתם לי את החיים, עשיתם לי איזה סוויץ', ואנחנו רואים אנשים שאוטומטית, הם לא בהכרח השתנו בזהות שלהם, הם השתנו מבחינה של ההבנה והפתיחות לבן אדם האחר. אנחנו גדלים, יש היום מחנוכה של מנהיגות, ויש גם שיח עם יהדות התפוצות, שמבינים שגם הם חלק מהסיפור שלנו, גם אם אנחנו רוצים וגם אם לא. והסיפור החרדי שהולך ותופס תאוצה, כל הדברים האלה הם היום משמעותיים מתמיד, עזרנו, השפענו, אנחנו צריכים יותר היום יותר מתמיד, ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו. סליחה, בבקשה. מה צפוי לך בשלושת השבועות הקרובים? זו תקופה שהיא בטח מאוד עמוסה אצלכם. אז לצערי עם הקורונה, וזה באמת אתגר גדול, כל הסיפור, המומחיות שלנו היא מפגש. במפגש זה דבר מאוד מאתגר, בטח בתקופה הזאת. אנחנו ממשיכים להיפגש, אם צריך דרך הזום, ואם צריך עם ההנחיות ושני מטרים. ומה שאפשר לייצר, ומגיעות לפה קבוצות נוער, גם צפויות להגיע, אני מקווה שנוכל, באזור גם שתשעה באב, והכנס שדיברתי עליו, ואנחנו עושים כל מה שאפשר כדי לפגוש ולהפגיש. בזמן הקורונה, למשל, עשינו פרויקט שמפגש משפחות, משפחה חילונית, משפחה חרדית או דתית, ישבה בבית מול המצלמה, כולם ביחד, והכירו שיח פתוח. נשמע מהמם. תספר לנו סיפור אחד ששבר לך את הלב, שהתרגשת ממנו באמת. סיפור אחד ששבר לי את הלב. המפגשים היו... את כזאת ציונות דתית, יאללה. ואם אפשר, תוך כדי אני אחזיק לך את היד ואני אלטף לך אותה. שנייה, אבל תן לו, שאלת אותו על הצלחות, נכון? אז שיתבטא כמו שצריך, הוא בטלוויזיה. אז אני יכול להגיד לך שחילונים כמו... ממש דיברה על זה, היינו בתקופה הכי טעונה, הגיעו לפגישה הזאת, לפעמים שיח עם חרדים בתחושה לא פשוטה. אז כל מי שפתח טלוויזיה, לא ברור שהחרדים אשמים בקורונה מבחינת הרשת התקשורת הציגה.
אז כשהיה שיח נגיד עם חרדים, אוטומטית הכל נפתח כשנפגשים באמת, ונפתחים, והילדים, המשפחות, רואים שיש להם המון דברים משותף, ופתאום מתחילים כבר לתאם, והחרדים יושבים... זורמים עם זה, שהתחנים משותפים? כן, כן, כי אנחנו, ברצינות. כי אנחנו, החשיבות שלנו, זה שאף אחד לא צריך לוותר על מי שהוא כדי להיפגש. אוקיי, אז מה שבר לא צריך להוריד את הכיפה, והחילוני לא צריך לשים כיפה. אגב, איפה אתה גדלת? אני גדלתי בקריית טבעון בצפון, המשפחה שלי פה בירושלים, חצי ממנה מסתובבת עוד בעיר, סבתא שלי מכאן, מהעיר העתיקה. הוא ירושלמי, הוא משלנו. אז היום אני כבר 6-7 שנים בירושלים, אני כאן. תגידי, יש עוד סיפורים שריגשו אותך עד כדי דבר? סוף הסיפור, סוף הסיפור. חשבתי ש... אחרי כל הסיפור הזה, בסוף, הילדים רצו לתאם ביחד, לשבת בארוחה כשיוכלו אחרי שהקורונה תיגמר, כמובן כשרה בסוף, בגלל החרדים, אבל גם החילונים, החילונים ירושלמים במקרה הזה, אמרו שמכירים מספיק מסעדות כשרות שיתאים להם, ווואלה, הם תכננו לקבוע, אני מקווה שזה קרה. ווואלה מרגש. אז אתה תעשה לנו פולו-אפ. נעשה פולו-אפ, נעדכן, לא יודע אם הם יכלו מאז הקורונה להיפגש במסעדה, אבל וואלה, אנחנו נכוון לזה, ולהמשיך להיפגש ולייצר את ה... אני מתלבט אם לצאת לפרסומת, כי סיפורים מרתקים ומרגשים. נכון, והוא ריגש אותנו נורא. ואני רואה שהאהות ממש פה... דומעת. דומעת. נצא לפרסומות? יאללה, קדימה, פרסומות. תוציאו אותנו. רבותיי, אנחנו צריכים להתפרנס בפרסומות. ואלון, זה... מצוין. אני מדבר, אלן. חזרנו. ערוץ 20, פה בלב הרוב היהודי. ואנחנו עדיין בקרדו, לא כן. עבר אף רומאי כל הזמן הזה של נכון, הפרסומות. נכון, אתה הרגשת פחד שיעבור פה איזה רומאי שיעצור אותנו? או איזה ביזנטי, לך תדע. ראיתי שמאוד התרגשת בסיפורים. סיפורים נוגעים ללב עושים לך את זה. תקשיב, אתה יודע מה הכי מרגש אותי? אני מה? יושבת פה, לפעמים אני הולכת פה עם אנשים ואומרת להם, תשמעו בסוף. מי שנמצא פה זה לא אותם רומאים שאנחנו מכירים, וכשאנחנו נמצאים ברומא זה לא אותם רומאים, כשאנחנו עולים למקדשים באתונה זה לא אותם יוונים. רק אנחנו אותו הדבר. רק אנחנו, לא זזו לשום מקום. זה כל כך יפה. אתה דומה. זה שלך? זה מקורי מאוד. הרב גדי שלבין, השידור רק נעשה טוב יותר וטוב יותר. הרבה בזכות ירם כהן שנמצא פה. הרב גדי שלבין, רב משיבת הכותל, ערב טוב לך. שלום שלום. אנחנו מדברים על הדבר הרביעי שקרה ביוזיים בתמוז, אחרי שדיברנו על הפקעת החומות, על הפסקת קורבן התמיד, שריפת התורה, מה שנקרא. שנאת חינם, ו- גם היה לנו? לא, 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 לא. אנחנו עכשיו מדברים על שבירת הלוחות. אתה באת לדבר איתנו. כן, אז האמת שאני חושב ששבירת הלוחות, אמרת שזה דבר רביעי, אני חושב שבעומק זה לב הסיפור. שם זה, למה? הכל מתחיל. למה? א', מילה... אתה לוקח את זה לעגל הזה, לחטא העגל? ודאי. א', אני אומר, בעיקרון, עצם האירוע הזה שחמישה דברים באותו יום, איך תמיד הכל קורה באותו יום? זה היהדות כזה... מסדרת את הכל, זה משהו זה... מאוד קוסמי. כמו איזה סיפורים של אגדות, שהכל קורה בדיוק באותו יום. נו, אז איך באמת? אז אני א', חושב שאנחנו באמת בעומק מבינים שיש משהו תמון ביום הזה, שהוא מכה בגלים כל הזמן. ואם אנחנו הולכים הכי אחורה, הדבר שמכל החמישה, הכי אחור זה שבירת הלוחות, ושבירת הלוחות זה גם מוזר, כי כמו שאומרים, אתה יודע, אשתך אומר, הילד אומר לך, לא אישה, כן? נשברה הצלחת. מה נשברה הצלחת? מישהו שבר את הצלחת, נכון? ושבירת הלוחות זה גם לא שבירת הלוחות, כאילו, שברו את הלוחות כי קרה משהו, לא מספרים לנו מה קרה שם. מה שקרה שם... מה שאני למדתי, שנשדברו הלוחות, אם אפשר להעיר משהו, זה שמשה רבנו זורק את הלוחות, הם יכולו להישבר, יכלו לא להישבר. נשתברו, כלומר... אז כנראה שהגננת שלך סיפרה לך שכנראה אני בכוונה, אני רוצה להקצין ו... הגננת שלי אגב הייתה בתקופה שהצלבנים היו פה בארץ, אבל אתה יכול להמשיך, סליחה. כן. נראה לי שהגננת שלי, אני יותר ותיק ממך. כן. בן כמה אתה? 47. אני גדול ממך בעשור בדיוק. תמשיך. אתה נראה צעיר. ואתה נראה כזה צעיר. טוב, אנחנו בשבירת הלוחות, י' זין בתמוז. אבל שוב איכשהו הגענו אליי. בפלא. נס. סליחה סובב הכל. י"ג בסיוון. סליחה, כן. משה רבנו לא ירד בעצבים מהר סיני וראה את מה שקורה ושבר את הלוחות. ככה מתוך איזה... קפריזה. וזהו, שוברים את הכלים כי לא משחקים. יש כאן משהו מאוד עמוק שקרה ביום הזה, שי"ז בתמוז הוא... הבקעת החומה שתגיעו אליה אחרי זה, היא רק התוצאה ממילאית. של מה שקרה ביום של חטא העגל ושבירת הלוחות. אז מה קרה ביום הזה? בכלל זה יום של שברים, יש פה הרבה שברים ביום הזה, ובסוף גם נדבר אולי על שבר עם יורשה לי. אנחנו בדיוק 40 יום אחרי מעמד הר סיני. בואו נחבר את הימים האלה. משה רבנו עולה להר סיני, ו-40 יום נמצא שם וקורה שם משהו שהוא בלתי נתפס מבחינתנו. הקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם. זה
התרגלנו למושגים האלה, כי גדלנו עליהם, ואלוקים אמר, ואלוקים אמר, אבל אני חושב שזה קצת לעומק, זה באמת דבר שהוא בלתי נתפס. הבוס איך... לא מדבר איתנו בדרך כלל. כן, כאילו זה משהו אינסופי, שיורד ומדבר עם הדבר הכי סופי שיש. ויש פה איזה חיבור בלתי נתפס בין הדבר הכי שמימי עם הדבר הכי ארצי. ואז הוא יורד למטה וחוטף כפה. והלוחות האלה, זה גם, זה לוח אבן, שכתוב באצבע אלוקים, שיורד מההר אל העם. והשבירה היא מייצגת שמשה רבנו רואה שהדבר הזה לא יכול להתבצע בשלב זה. כלומר, הוא רואה למטה את העם חוגגים בחטא העגל. החגיגה הזאת... מחזיק לא, תורה לא ניסית, תורה שמימית. ומה שנקרא, נו. גלגלו שם כמה... זה, גם החטא עצמו מגיע מרצון מאוד מאוד גדול. הזכרתם פה מקודם את הספר הכוזרי. עם ישראל... הוא לא חטא, הוא לא השתחווה לעגל, הוא רצה משהו מוחשי, שאיתו הוא יוכל להביע את הקשר שלו לדבר האלוקי. גם היום לפעמים זה מה שאנחנו חושבים. היית קורא לחטא העגל משהו מיסטי? איזה שאלה טובה. אז אני, הרמת לי להנחתה, כי אנחנו... השאלה מה זה מיסטי? כלומר, אני חושב שכל... מיסטי, אני רוצה להסביר לצופים, כאילו, אולי תסכים, אולי לא. לאורך כל הדורות, בעם היהודי, ואני נזהר פה, אני הולך על המצוק והתקופה השבתאית והכל, יש מצד אחד, ואולי מעמד הר סיני מייצג את זה, מצד אחד את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, בלתי אמצעי של המאמין, זה המיסטיקה, ומצד שני זה הרצון לעשות את ההוראות של אותו קדוש ברוך הוא, שזה התורה, תורת המצוות. והאם, אני שואל אותך, האם חטא העגל הוא רצון מיסטי? אז אני שמח על הטרמינולוגיה, כי אני חושב שחטא העגל הוא בדיוק ההפך. כלומר, זה הרצון שעם ישראל הוא לא המיסטי. המיסטי זה העם שמתעסק רק בדברים השמימיים, ומה שקיבלנו לפני 40 יום בקריאת כיוון, כמו שאמרתי, אלוקים דיבר עם בני אדם, יש קשר מעשי, גשמי, שתומן בחובו תהליכים רוחניים מאוד. אתם אוהבים סיפורים, אז התקופה הזאת תמיד מרתיטה אותי, אני הייתי הרבה שנים לוחם. איפה? איפה יהודי יכול להיות לוחם? בצנחנים? לא. בגולני. אני לא הייתי לוחם בשום מקום. תוצר מושלם של הציונות הדתית. מילואים, וכמו שכולם מספרים, אבל באיזשהו שלב הגעתי כבר לגיל שאמרו לי, אתה יודע, אחרי מלחמת לבנון, אז היה שתי אופציות, תשאר לוחם במיל, או ש... שאני אחזיר? לא, לא. או ש... קיצור, תהיה רב. אתה רב? אז תהיה רב בזכות. נהייתי רב של סיירת גולני. חבר'ה הסדירים, אני איש מילואים, וקרה שם משהו שבאמת כל שנה בתקופה אותי מטלטל אותי, מחזיר אותי. מתי היה צוק איתן? לפני 5 או 6 שנים, תמיד אני מבלבל. אנחנו כבר לא זוכרים מרוב קרבות. שנה לפני זה אני מתמנה להיות רב של סיירת גולני, וזה הזוי, איש מילואים, עובד עם סדירים, זה משהו שכזה לא ברור בדיוק, ונוצר קשר מדהים עם המגד. איש גיבור חייל, הדליק משואה בהר הרצל, רועי לוי, שני, והוא מחליט, הוא מגיע אליי הביתה, אני גר בהר הזיתים, צופה על ירושלים. אתה עם הנוף של אריה קינג. אני ואריה קינג לפני 23 שנה, הראשונים שדרכנו שם, תמיד אומרים, אנחנו השכונה. היהודים החיים שנמצאים בהר הזיתים, והוא מביא, הוא מחליט שהוא מביא את כל קציני הגדוד, כל קציני הסיירת גולני, בלי כיפה על הראש, זה לא הדתה בזה בצהל, ומעלה אותם על הגג שלנו ואומר, הרב גדי, הם שלך, קח אותם. סיירת גולני בשכונת מעלה הזיתים אצלך על הגג, צופים אל הר הבית. זה ממש סקופ, כאילו, אתה אומר, זה עכשיו אנחנו... אמרת להם. אז לפני שדיברתי, אני פשוט זוכר מה ש... אני לא זוכר מה אני אמרתי, אני זוכר מה רועי אמר. רועי אמר, אמר להם, בטח תשאלו את עצמך מה אנחנו עושים פה. זה היה בליל 9 באב, אפילו לא יכולתי לכבד אותם. הוא אמר להם, תשמעו, אנחנו קצינים בסיירת גולני, ואנחנו כל השנה שומרים על מדינת ישראל, ולא יכול להיות שביום הזה, 9 באב, שהוא יום כל כך לאומי, שעם ישראל 2000 שנה בוכה את היום הזה, זה לא יום של דתיים. אנחנו נבוא לכאן וננסה להבין מה ירושלים אומרת לנו, ואיך אנחנו יוצאים עם זה למלחמה. שנה אחרי זה עמדנו בשערי סג'איה, וככה תמיד קשה לי עם זה, צביקה קפלן, השם יקום דמו, קצין האגם, עמדנו כזה שלושתנו, והוא אומר לרועי, רועי, זה היה ממש בבין המצרים, עוד שבועיים אנחנו אצל הרב הבית, 9 באב, נכנסים לסג'איה, כמה שעות אחרי זה צביקה נהרג, רועי נפצע אנוש, נעמד על רגליו, ברוך השם, היום הוא ממשיך בצהל. מה שנחרט לי, שגם שיהודים נכנסים למלחמה כל כך קשה, מה עובר להם בראש החיבור לירושלים?
לחזור שנייה רק לנקודה תחזור הזאת. תחזור ללב, ללוחות שנשברו לנו. ללוחות שנשברו לנו. זה בדיוק הנקודה, שאדם נכנס למלחמה, נכנס עם ירושלים בתודעה שלו, זה בדיוק הלא מיסטיקה שדיברת עליה. אנחנו עם שמחבר שמיים וארץ. ירושלים, השם שלה היא לא ירושלם, ירושלים, משתיים. כל הלב של ירושלים הסיפור. כי יש שחוברה לה יחדיו. ואת מה היא מחברת? לא רק אותנו. את למעלה ולמטה. את הלמה ואת הלמטה. אבל אמרת בהתחלה של הדברים, שלכאורה, ביום שמשה רבנו יורד מהר סיני, נוצר השבר של שבירת החומות בירושלים. תחבר לי את זה, כי לא הצלחתי להבין. למה זה יוצר דטרמיניזם, יוצר מצב שככה יהיה עוד 1,000-2,000 שנה. אז לא, אתה יודע, זה לא רק משהו, מה שעשיתם לא בסדר, אכלתם אותה, תקבלו אותה בהפוכה, אלא יש כאן משהו שבילטין בתוך היום, ומהו? חוסר הבירור הנכון באיך לחבר שמיים וארץ. חוסר הבירור הנכון... שאת זה מיציאת מצרים אנחנו לא יודעים לעשות כמו שצריך. אנחנו עדיין עובדים על זה. היה לנו קטע חזק מאוד, שקוראים לו מעמד הר סיני, שכן ידענו, והשבירה שלו זה חטא העגל. בית ראשון זה חיבור ראוי? שנייה. חטא העגל... בלי שאתה הר סיני, מעמד הר סיני, עשה הקדוש ברוך הוא, לא אנחנו, אבל נגיד. הוא עשה אותנו אלוקיים. כי יכול, תמיד אני אומר, אנשים אומרים, הוא דיבר איתנו. אתה יודע מה? הוא לא דיבר איתנו, הוא עשה אותנו, יכולים לשמוע אותו. וזה נשבר בחטא העגל, ולא נרחיב מה קרה שם בדיוק בחטא העגל, איך זה קרה. אבל זה מה שנשבר, והלוחות הם תוצאה ממילאית של השבירה הזאת. זה לא שחטף עצבים, כמו שאמרנו, זרק ושבר. ואת הלוחות? נשברו ממילא. ומה עושה עם הלוחות האלה? מה? הוא לוקח את הלוחות, בעצם לוחות ושירוי לוחות? מדהים, מדהים. זה לא אני, זה הגמרא, נכון? כן, אבל מה את אומרת? לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. שיש כאן משהו ענק, שבעם ישראל שבר, וזה יום שברים. זה לא משהו שמתתים מתחת לרצפה. שבר, תסתכלו במילון, זה שבר, זה broken, ומשבר זה אישה. אנחנו מבינים בזה, שבת על המשבר, שבר זה תחילתו של תהליך צמיחה חדש. שברי לוחות ולוחות מונחים בארון, למה שומרים בכלל שברים? למה אנחנו בכלל שומרים את היום הזה? אמרת מקודם שזה יום של דתיים. אולי זה יום של סוד שמברר איך מצמיחים את מה שהיה קודם, אם לא נזכור את היום הזה ולא נבין מה נשבר, החומות זה מסגרת. אולי אפשר להציע עוד הצעה? תוך כדי השיחה שאני חושב איתכם, שמעמד הר סיני זה המעמד היחידי שחיבר בין, כמו שאמרתי מקודם, המיסטיקה והמצווה, בין האמונה לדת, בין הדין לרצון להיות עם הקדוש ברוך הוא, בירידה מהר סיני יש את השבר בין המיסטיקה של עגל הזהב ושבירת הלוחות של המצוות, כי זה לא הולך ביחד. ובסוף בבית המקדש הכל מתאחד בקודש הקודשים ביחד, בין המיסטיקה של ההיכל, של היכל הקודש הקודשים והקרובים, לבין שברי הלוחות, ששם זה, זה מה, הדין. מה מספר את הגמרא שהגיע טיטוס למקדש, אמר, מה יש ליהודים שם בתוך בית המקדש? המקום הכי קדוש להם, יש שם עננים, יש שם, שם כתורת. הוא מגיע והוא רואה איש ואישה מאורים זה בזה. הקרובים. הקרובים. הוא אומר, מה, זה מה שהיה, מה, זה דבר הגשמי הזה? יש ליהודים בתוך המקום הקדוש? כי הוא לא מבין כלום. הוא לא מבין את מה שאמרת ואת מה שאנחנו מדברים ומה שנשבר. והשבירה הזאת היא שבירה של ירושלים. לכן אני אקסם מה שאמרתי בהתחלה, תרצו נמשיך. י"ז בתמוז, זה הלב של הסיפור, תשעה באב זה רק התוצאה. כלומר, העיר חרבה בתשעה באב, אבל מה שחרב באמת זה היכולת לחבר שמיים וארץ. אז למה חודש אב יותר חמור מבחינת החומרות, אפילו ראש חודש אב יותר חמור מי"ז בתמוז? לשיטתך י"ז בתמוז זה היה צריך להיות. יש לך שאלות קשות. אתה יודע, רעיונית, החסידים אומרים, כשמדברים על הרבה, זה הרבה הכי חשוב. עכשיו מדברים על י"ז בתמוז, הוא הרבה שלנו. בסופו של דבר אנחנו בני אדם. התוצאה שירושלים חרבה ונשרפה, אנחנו בני אדם, אנחנו גשמיים. זה מה שחרב. ואנחנו מחפשים את יום הסוד, והדברים מחוברים ביחד. זה ימים מחוברים, וחיברו לנו אותם. וזה הסוד של ירושלים, החיבורים. ירושלים מחברת אותנו, מחברת שמיים וארץ, מחברת את כל העולם כולו, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. החיבור הזה התנפץ ביום הזה, והייתי שון, בית שני. ואתה מרגיש משהו מיוחד בי"ז בתמוז, שאתה מסתובב פה בירושלים? כן, אני דווקא ממה שאתה אמרת מקודם שלא, אני חושב שדווקא שי"ז בתמוז זה לא יום כזה מפורסם, לא יום, יום בלי רייטינג, כלומר לא כל כך מכירים אותו, שחברים חילונים, שבאמת לא כל כך זרועים על היום הזה, שאותי כמה עצומות יש שם. יש משהו בסוד הזה, שמגלה לנו שאחרי הכל,
יש מונח בתוך כל הדברים החיצוניים, הרבה הרבה סודות פנימיים, שאנחנו רק רוצים לגלות אותם לאט לאט, וזה שכולם לא מכירים אותו זה חבל. הרב גלי, אתה עדיין רב צבאי? כן. ואיך אתה היום מחבר חיילים וציבור שהוא לא הטייפקסט הרגיל של י"ז בתמוז? איך אתם עושים את זה? תראי, אני חושב שאנחנו כל הזמן הולכים על הציר שירושלים זה לא הסיפור של בית המקדש של הדתיים. ירושלים זה מה שעושה אותנו ליבה, מה שעושה אותנו אחד, מה שאנחנו מתגעגעים לא לבניין ולריח של אללה יש פה ברחובות... זה ערוץ 20, חייבים להגיד שכן. ברחובות העיר העתיקה, אנחנו מתגעגעים לביחד שלנו. היינו הזמן, פעם ביחד? היינו. היינו פעם ביחד, תקופה קצרה שם, אי שם בדוד ושלמה, ומאז כל הזמן דברים נשברים. אבל אני אומר, תזכרו שהשבר זה הצמיחה. ואני חושב שיש משהו באיטיות הזאת שזה נבנה עכשיו לאט לאט, שאנחנו בדיוק בדרך הנכונה. אני אופטימי, אני רואה את זה כל הזמן, אני מביא לפה קבוצות, יש פה בתי ספר חילונים שמגיעים אלינו לישיבה, לומדים איתנו חברותות, ומעבר לכל הדנות לפגוע בכם, תמיד התקשורת השמה, נכון? התקשורת מציגה תמיד את הכתבים, מה שקורה פה בירושלים באמת, זה החיבורים הכי גדולים שיש, כי כולם מגיעים לפה בסוף. זה מהמם, ואנחנו בעצם בתוכנית שכולה חיבורים, ככה ריקלין ביקש. הרב גלי, תודה רבה שהיית איתנו. מאוד התחברתי. כולנו התחברנו, כי הרשו ברע לך עליו. פרנסה, תשארו איתנו אחרי זו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן במשדר מיוחד של ערוץ 20 בלב הרובע היהודי בירושלים. ראו תודם, רצית להגיד את זה, תגידי גם את. ברוכים הבאים, אנחנו שוב בקרדו, עדיין בקרדו, לא זזנו משום מקום, ועדיין נכון. אף רומאי לא עבר, אבל מצאנו פה מישהו אחר. את מי מצאנו? יאללה, תראה מה זה. מי אתה? שמואל אקסלרוד. מה אתה עושה בחיים? לומד בישיבה בהר ציון, ומתנדב באגף הלוגיסטיקה של איחוד הצלה. יש ישיבה בהר ציון? כן. מה עוד? יש שם את קבר דוד? קבר דוד, ויש שם... רגע. קבר דוד? ברור ש... שאם אנחנו בערוץ 20, יש פה עכשיו בעיה ממש גדולה. קבר דוד? איפה כתוב שדוד נקבר? בעיר דוד. בישכב עם אבותיו, בהיקבר, בעיר דוד. ככה כתוב לנו בתנ"ך. בעיר דוד. ואז במאה ה-9... איפה עיר דוד נמצאת? ואז במאה ה-9 פתאום באו יהודים ואמרו, יש משהו שקורה בהר ציון. ולאט לאט התפתחה שמסורת... יש קשר בין הר ציון להר דוד? לא, אין, הר ציון הוא גבוה ועיר דוד היא נמוכה. ואי אפשר להגיד בארכיאולוגית... האם הר ציון היה בתקופת בית ראשון? אני מדבר איתך. שמסתכלים. אני שואל שאלות כדי לדעת. ועולים לקבר דוד ובוכים שם, מה תגיד להם? אני לא אומר כלום, אני מנסה לבדוק איתך מבחינה כללית. האם בתקופת בית ראשון הר ציון היה חלק מעיר דוד? בהחלט לא, הוא גם לא היה חלק מירושלים. היה בחוץ, בגבול, בספר, אף אחד לא הגיע לשם. נכון. שממה ושיממון. ברור לנו שדוד נקבר בעיר דוד, ככה כתוב בתנך, ועם התנך אנחנו בוודאי לא מתווכחים. נכון, ועיר דוד, ועיר דוד, באופן מסורתי, מרבית הבתי גברות, בטח בתקופות קדומות היו נמצאים ממזרח לעיר הנושבת, האמינו בגלל הרוחות הרעות והרוחות המערביות, ולכן כנראה עיר דוד מתייחסת לאזור הגברים שנמצאים בכפר השילוח. נכון. ושם אמורים לחפש את קבר דוד, אלא אם כן... בתקופה אנחנו מסוימת, מחכים לארכיאולוג מספיק אמת, בתקופה מסוימת הוציאו את דוד המלך בכפר שילוח והעבירו אותו משום מה להר ציון. תראה, כבר היה מי שחיפש אותו כבר בקברי המלכים שם מצפון לשער שכם, פליסיאן דה סוסיר. נכון. זה 200 שנה. נכון. כך או אחרת... בוא נשמע את הסיפור של שמואל. כן, בוא תספר לנו קצת על החוויות שלך, נקראים לזה חוויות, כמתנדב בייחוד. אפילו שאני בעצם לא חובש עדיין, שיוצא לשטח להציל חיים. אתה מסיים תכף קורס חובשים, נכון? בעזרת השם. אז גם בתור בן אדם שמתנדב בלוגיסטיקה, תמיד מדגישים לנו את זה בארגון גם, שבלי הלוגיסטיקה אין ארגון. כי בעצם הכל בנוי על זה, וגם זה מרגיש שליחות ממש גדולה. תגיד, בן כמה אתה? 18. ומה פתאום החלטת להתנדב? אין לך עוד דברים לעשות? משיכה, אתם הנוער. יש לי משיכה להצלה וזה, יש לי משיכה הרבה זמן. שמה? מה מושך בזה? האקשן? בהתחלה זה משך האקשן. ברגע שהתחלת לעבוד שם ולהתנדב שם, אתה רואה מה, איזה שליחות זה. זה סיפוק עצום. אין דברים כאלה. אתה יודע שעכשיו שאני יום שלם יושב במסעית ומעביר קרטונים עד הצפון של ציוד רפואי, אתה יודע שבסוף שמישהו ייתקע באמצע הכביש עם רכב הפוך וזה, זה החומר שיציל אותו. זה שליחות עצומה, זה מתחיל מהאקשן ומהכתום ומהביפר ומהזה, אבל זה סיפוק עצום. כמה משמרות אתה נותן בשבוע?
אני נמצא כל יום. כל יום? כל יום אני מגיע. רגע, ואתה גם לומד בישיבה? כן, בבוקר אני לומד בישיבה, ואחרי צהריים אני אצא לארגון. ואיך מתייחסים בישיבה לזה שאתה עושה את השילוב בין לימודים להתנדבות בייחוד? הרב שלי ממש מעודד את זה. הוא אומר לי שזה דבר מאוד גדול. ללכת לאיחוד הצלה ולעשות כזה דבר, זה דבר ממש גדול. בוא תן לנו סיפור שקשור למורה שהייתה מעורב בו. אבל תרגש את רעות. לא מרגש. לא מרגש. אני מנסה לחשוב על איזה אירוע חירום שהייתי בו. תגיד, כשנכנסת לאיחוד, ידעת שאתה רוצה להיות חובש? או שזה הגיע מאוחר יותר? לא, זה דבר ראשון. זאת אומרת, נכנסת ואמרת, אני הולך לקורס חובשים, וכל אדם וזה לא מגיל אותך ולא כלום? לא. איפה אתה גדלת? ברמת בית שמש. ואתה בעצם לא התגייסת לצבא? לא. אתה תתגייס? לא, אני תלמיד ישיבה, ואני נותן לאזרחים ולמדינה, בתור איחוד הצלה, אני מרגיש שזה גם שליחות גדולה למען המדינה. יש מי שיגיד שאפשר גם וגם. מה גם וגם? לא, אני נראה לך שהוא תורם פחות אם הוא באיחוד הצלה, או אם הוא משרת בצהל? אני לא חושבת שתפקידי לקבוע. האם הוא תורם פחות? את אמרת מי שיגיד. מצד שני... את לא תפקידי לקבוע, תקעת את הסכין... ואז ששואלים את השאלה, זה לא תפקידי. לא יודעת, אני שואלת. בעצם יש חוק גיוס חובה במדינת ישראל לכל אזרח. בסדר, אבל גם חוק הגיוס גם מכיר, מדינת ישראל הכירה בחרדים, בתלמידם ואומנותם. אנחנו מאמינים שיהודים שלומדים תורה, זה דבר חשוב לעם ישראל. אנחנו גם מאמינים שזו תורה מגנת ומצלת. נכון. אין לנו ויכוח על זה. אז... קיצור, היא נמלטה. בסדר, איזה אוקיי. לופיה, אללה, לא יאמן. אז אתה לא רצית להתגייס ואתה מרגיש שאתה נותן את השירות שלך למדינה גם בלימוד וגם בהתנדבות בייחוד. כן. כמה חברים שלך שם בישיבה עושים את אותו הדבר? אני היחיד. אני סליחה. היחיד שאני יודע על עצמי מהישיבה, אני היחיד שנמצא בייחוד הצלה. ומה החלום שלך? מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני רוצה להישאר בארגון, אם זה לקבל שם עבודה, אני רוצה להישאר שם ולעבוד שם. אז אתה רואה, הוא מתנדב, למה אמרת שהוא לא נותן מעצמו למדינה? לא הבנתי. למה אמרת שהוא לא נותן מעצמו למדינה? אני... מה הולך פה? שמע, יורם, יש פה בעיה. ככל שהערב יורד והצום נמוג, היא מתחילה... אנחנו בשידור של אחדות. ואהבת חינם. זה אחדות, בסוף זה אחדות. זה היה את האמת והשלום יואבו? שמואל אקסלרוד. אתה קשור לאקסלרוד? לא. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה להתנדבות המשמעותית בארגון. תודה רבה, כן. תודה רבה לכם. היית מורן מעולה. תודה רבה. תודה רבה. כן, מה את רוצה להגיד? את רוצה להתנצל? לא. על מה? תקשיב, תקשיב. תגידי, למה לנשים יש בעיה להתנצל? כי אנחנו תמיד צודקות. מה הקטע הזה? שנשים אומרות שהן תמיד צודקות. מאיפה הוא הגיע? אנחנו תמיד צודקות, ככה כתוב. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם? כל אשר תאמר אליך שרה. שמע בקולה. נדמה לי שהוא אמר שרה. שם זה הכתוב. לא כתוב ראות. אבל אנחנו כולנו מאמינים שאנחנו בני אברהם. ואם אתה בן אברהם, אז אני... תראה, תראה, תראה. תקשיב, הרב גדי אמר מקודם משהו, ואני רציתי להשלים אותו, הוא פשוט כבר הלך. כן. אבל רציתי להשליב אותו, לא, שנייה, בוא נחזור, אנחנו בי"ז בתמוז. כן, תפסי את עצמך, כאילו. אתה רימית לצחוק, אבל בי"ז בתמוז, כן, תמשיכי, יפה. כן, בקר אדום. ככה אחרת. כן. אוקיי, מי... ערב טוב. ערב מצוין. בוא תציג את עצמך. אלדד רבינוביץ', אני עורך דין. ואני מתעסק קצת עם ענייני ירושלים. אלדד, אלדד, אל תתעסק, איפה אתה גר? אני גר בכפר התימנים. איפה זה כפר התימנים? כפר התימנים זה מול איפה שדוד המלך קבור. מול קברות בית דוד. רגע. אתה מסתבך פה עם ארכיאולוג. לא, דוד המלך ימרה שהוא נמצא בהר ציון. לא, אמרנו שזה דימותם של ישראל מקדשות. בוא נשמע סיפור. סבא שלי נולד בירושלים. וגם סבא שלו נולד בירושלים. מעליית תלמידי הגר"א. וסבא שלי סיפר בשם סבא שלו, שבהר ציון קבור ערבי עם שפם ארוך. אני לא אומר את זה בשמי, אני אומר את זה בשם תבדוק את זה ארכיאולוגית. נדמה לי שהשידור התפוצץ בערוץ 20. מי אמר לך את הסיפור הזה עוד פעם? סבא שלי בשם סבא שלו, שהיה תלמיד חכם גדול מקהילת פרושים בירושלים. זה המסורת המשפחתית שלי. לא יודע להגיד מעבר לזה. ואתם פרושים? אנחנו מתלמידי הגר"א. כן, מקהילת תלמידי הגר"א. פרושים, כמו שהיה בשם, קובל שלהם מתנגדים.
אתה מבין לגמרי. שלעמדה הזאת יש כמה מתנגדים. לגמרי. קצת, זה קצת לא זה. יעבור. תקשיב, כל הדמעות בארציון, זה לא זה משהו שאפשר להתנגד. למתנגדים מראש יש בעיה עם הליכה לגברים. נכון? אז בוא תספר לנו, שאתה אומר שאתה מעורב בענייני ירושלים, מה אתה עושה בעצם? האמת שאני היום רציתי לדבר, אם תרצו, לא על פינה בירושלים, אלא על הלב של ירושלים. אנחנו כבר כמה שנים מתעסקים עם סוגיה של הכותל. סוגיה של הכותל... הכותל הוא הלב של ירושלים. הר הבית הוא הלב של ירושלים, והכותל הוא חומת הר הבית. קיר תמך של הר הבית, נכון? חומת הר הבית. אוקיי. קיר תמך של הר הבית. אני פה עם ארכיאולוג, אני חייבת להיות מנה. רגע, רגע, רגע. הוא קיר תמך, אורדוס, היה את הר המוריה, הוא מיישר את ההר, ובונה שלושה קירות תמך אדירים, ממערב, מדרום וממזרח. ואגב, שלושת הקירות היו קדושים בתקופות שונות של עם ישראל. גם המזרחי, גם הדרומי, והיום המערבי. ושלושתם קיימים עד היום. אבל זה קיר תמך, שיא הגובה של הקיר הזה, הוא נמצא בגובה אפס של הרחבה למעלה של הר הבית. מה זאת אומרת חומה? מסתפק בשריד בית מקדשנו. של מדי לא תואב. אני נורא מצטער. לא, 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 אני מצטער. אני רגע, רגע. לא, כי זו אתה... לא, רגע, רגע, אלדד, אלדד, סליחה. החרדים טועים לחשוב, וזו טעות גדולה. אתם שומעים חרדים? שכתוב שמעולם לא שרה שכינה מהכותל המערבי, הם חושבים שזה הכותל המערבי הזה. הם טועים. זה לא הכותל המערבי הזה. אז מה זה הכותל המערבי? יש למעלה, מי שעולה להר הבית, יש למעלה את הכותל המערבי. שרידים של כותל אדיר מלפני 2000 שנה, שזה הכותל המערבי, שממנו, לא זזה שכינה לפי המסורת שלנו. אבל זה לא, אני תכף איתן לדבר שנייה, אבל זה לא הכותל המערבי, שאנחנו מכירים אותו היום כחומת תמך, שהוא היה פארק חנייה של חנויות בתקופת הורדוס. הוא היה ממילה של ירושלים. הוא היה ממילה של ירושלים. אבל אלדד בא לדבר איתנו, סליחה, והוא נכון. עובד. הוא בא לעבוד. והוא מתנגד, אסור לי להסתבך איתו. ויש לו מסורות קדומות על קבר דוד. אלדד, דבר איתנו על הלב. זהו, אז אני מבחינתי, הכותל המערבי הוא שריד בית מקדשנו, לא רק מבחינתי, ככה הרבנות הראשית מגדירה אותו, וככה גם הרב קוק כותב במאמרים שלו. לא ייכנס לך עכשיו למחקרים, שנייה, אבל יש גם הרב קורן כתב מחקרים לכאן ולכאן, לא ייכנס לזה כרגע. אתה רוצה לדבר על הרב גורן ברצינות? אתה רוצה לדבר על הרב גורן? הרב קורן. חשבתי שאתה רוצה לדבר על גורן, אוקיי. העורך שאתה אומר לי די די, מעניין. נו. אז אנחנו מתעסקים כבר כמה שנים, אנחנו גילינו משהו מאוד מעניין. אנחנו גילינו באיזשהו בוקר, יום ראשון אחד גילינו, החלטת ממשלה על מתווה הכותל. דיברנו קודם על אחדות, דיברנו כל מיני, קודם על ירושלים שמאחדת את כולם. הסוגיה הזאת היא סוגיה מאוד מורכבת. צד אחד, היום שלח לי פרקליט די בכיר הפרקליטות, שכדאי שאני ילמד את עצמי קצת אהבת חינם. צד שני, אנחנו חושבים... מה אתה עושה? מי זה אנחנו ומה... אני עורך דין. אני מתעסק עם כל מיני עמותות, עמותת בצדק, עמותת ליבה. אנחנו מתעסקים בכל הסוגיה הזאת של נשות הכותל, בכל הסוגיה הזאת של הרחבה שנקראת עזרת ישראל שהוקמה בדרום הכותל. שאתם בעצם מתנגדים לנשות הכותל? מה זה מתנגדים? אנחנו נשמח שכל יהודי יבוא להתפלל בכותל, כמו שמתפללים בכותל. אנחנו לא חושבים שנכון לבוא ולשנות את הכותל, בטח לא באמצעים של כפייה, בטח לא באמצעים של בגץ. ואנחנו היום בי"ז בתמוז, ואיך אתם עושים את זה באהבת חינם? אז זה מה שהתחלתי לומר, ההבנה הפשוטה שלי זה שאם מיליוני אנשים מגיעים לכותל להתפלל, לא צריך לבוא ולשנות את המקום. בדיוק כמו שלא יכול להיות שיבוא קבוצה של שיעים או קבוצה של סופים, או כל מיני כאלה, יבואו לתוך הר הבית, יגידו, עכשיו אנחנו רוצים פינה שלנו, אותו דבר בכניסת הקבר, אם תבוא קבוצה, אגב, שמה זה קורה, נכון? שבת האור, אנחנו מכירים כל שנה את הפיצוצים ואת המכות וכו' וכו'. כן. אז אנחנו בעצם התחלנו להתעסק, ואנחנו גילינו כאן דברים מאוד מאוד מעניינים. אנחנו גילינו, לדוגמה, תגיד, אתם מתעסקים בכל הכותל, גם בכותל הקטן? כן. כן, בהחלט. מה גיליתם? גילינו משהו מאוד מעניין, וכאן ניכנס אולי לפינה שאני חושב יהיה לכם יותר נחמד בה, שבעצם הרחבה הזאת שנבנתה, נבנתה לא חוקי בהצעה של מזכיר הממשלה 2013. איזה רחבה לא חוקית? הרחבה לא חוקית שאנחנו בדרום מתפללים בהיום? הרחבה רפורמית נדמה לי מה שנקראת. הרחבה על הרחבת ישראל. שבנט קרא לה עזרת ישראל, נבנתה בהנחיה של מזכיר הממשלה, מר מנדלבליט, שיש לי כאן את המסמך, שהוא כותב כהנחיה לדביר כהנה, בעצם המנכ״ל של בנט, תבנה לבינתיים רחבה עד שנוציא היתר. מה זאת אומרת תבנה רחבה עד שנוציא היתר? בנט אחר כך מתפאר וגם זה כאן. את זה בניתי בארבעה ימים. שמתי, לא שאלתי, לא קיבלתי החלטת ממשלה. בעצם ללא שום היתר, לא שום דבר, מדינת ישראל, היום זה מי שאמון על אכיפת החוק הורה, תבנו רחבה ולבינתיים מה שיהיה. כמובן שהוציאו אחר כך היתר, שלא טעם שום דבר, ופקע ובטל, והכל היה, הוגש בגץ, וכמובן שבגץ הכל התמסמס על כל מיני טיעונים טכניים וכו' וכו'.
והדבר הזה אני חושב שהוא סיפור מאוד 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 מעניין. שיש בנייה לא חוקית בדרום הר הבית, בדרום גם שם רחבת הכותל. אבל אנחנו לא באנו לדבר על זה, כי בערוץ עשרה לא מדברים על הר הבית. לא מדבר על הר הבית, אבל לא הבנתי. אם מנדלבליט נתן אישור, אז זה חוקי. מנדלבליט יכול לתת אישור לכל מה שהוא רוצה, או שיש איזה שהם תהליכים, יש ועדה מחוזית, יש ועדה מקומית, יש כל מיני... אני לא האדם הנכון לשאול אותו, כי מנדלבליט בעיניי עושה מה שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. זה לא התחיל היום. אז מה שאני אומר שזה לא התחיל היום. בעצם עקפו את כל המערכות ואת כל המנגנונים שנועדו לשיתוף ציבור, שנועדו בעצם לבוא ולוודא שאין כאן הריסה. עכשיו, מה כל כך מיוחד במקום הזה? אנחנו דיברנו קודם על הכותל, על הר הבית וכו'. המקום הזה ללא ספק היה רחוב מאוד מאוד משמעותי בירושלים. שם אנשים עלו, עלו להר הבית. זה מתחת לקשת רובינסון. משם בעצם עלו להר הבית, שם נמצאו החנויות שבהם קנו כנראה את הזבחים, את העולות, שם קנו את כל המנחות, שם היו מלא מלא מקוואות. המקום הזה בעצם חיבר בין בית המקדש, בין הר הבית לבין העיר, ושמה לא... אתה מכיר את הכתובת שמוצאו שם באזור? ודאי, ודאי. אבל תגיד לנו, שמעון, אתה לא יכול להשאיר אותנו במתח. מה כתוב שם באותיות העבריות האלה? כבר אמרת, אנחנו כבר במתח פה. יש שם כתובת שמרמזת שקפו שם אנשים, אבל אנחנו סיימנו את השידור. כי תכף יש מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה. ואולי הפעם הוא יגיד דברים והוא גם יעשה אותם. משפט אחרון. אז המקום הזה, החשיבות העצומה שלו, זה ששם רואים את כל אבני החומה, הכותל, שנפלו, ושם זה אחד המקומות הכי נוכחים של החורבן. את המקום הזה בעצם חיסו בלי שום היגיון ובלי שום סיבה גם לדעתי, באיזושהי רחבת עץ מכוערת ללא שום היתר, והכל שלא בחסות החוק. תודה רבה לך. רות אודם, תודה רבה לך. ליטל שמש משדרת אלינו ישירות מבגדד. ראש הממשלה הגיע לשם, הוא הולך לדבר לעם ישראל. אני מקווה שהפעם הוא גם יעשה ולא רק יבטיח. יבטיח כאן... ריבונות, יבטיח... רצית להגיד משהו? כן, שאנחנו כאן מאיליה קפיטולין, מחזירים את השידור, נכון? נפרדים. קוראים לזה ירושלים. עולים לירושלים של היום. תודה רבה לכם, להתראות. תודה רבה ושלום.